המשנה הראשונה קובעת את זמן הבדיקה, תחילת ליל י"ד, אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר. בדף ד' רב נחמן בר יצחק מנמק את זה, בשני נימוקים, בשעה שבני אדם מצויים בבתיהם, כלומר רוצים שכולם יבדקו ביחד כדי שהתקנה תהיה קבועה, ואור הנר יפה לבדיקה. מאז המשנה ומאז רב נחמן בר יצחק חלפו כמה שנים, ובמציאות החיים שלנו, שהיא שונה ממציאות החיים בימי המשנה והגמרא, נראה בפשטות שיש דרכים שעדיפות מאור הנר כדי למצוא את החמץ. וזה בעיקר שניים. אחד זה אור החשמל, והשני זה אור היום שחודר דרך החלונות הגדולים שלנו ואנחנו מורגלים בהם. דבר נוסף שהשתנה מימות הגמרא ומימות רב נחמן בר יצחק לימינו, שהיום הקדוש ברוך הוא בירך אותנו בבתים גדולים יותר מהבתים שהם חיו בהם, מספר החדרים שלנו הוא גדול יותר, להם בדרך כלל היה הבית עם חדר אחד. יש לנו בחדרים הרבה מאוד רהיטים והרבה מאוד חפצי בית. היום אין שום אפשרות סבירה בבית רגיל, על אחת כמה וכמה בבית גדול, להספיק לבדוק את הבית לכל פינותיו, לכל רהיטיו ולכל חפציו בליל 14 בניסן. כך שהצמדות שלנו לתקנת חכמים לכל פרטיה עלולה להביא לכך שבדיקת החמץ לא תעשה כראוי, ושאנחנו נמצא את שאריות הביסקוויטים והרפלים בתוך פסח. סיפרתי כאן לתלמידים, אני אספר את זה שוב, לפני די הרבה שנים ביקרתי בחרן שבטורקיה, הלכתי לחפש שם את תקוותיהם של אברהם אבינו ושל יעקב ושל עוד כל מיני כאלה. מצאתי דברים מעניינים, אבל לא על זה אנחנו באים לדבר כאן. אבל מצאתי שם כפר שלפחות אז הוא היה כך, היום נדמה לי שהם משמרים אותו כך בשביל התיירים, אבל כשאני הייתי שם זה עוד לא היה בשביל התיירים, אלא זה היה כך באופן טבעי. הכפר ההוא נמצא על חורבותיה של עיר בת 6,000 שנה. ומצאתי שם בכפר חיים שהתנהלו ללא חדירת המודרנה בכלל. לא היו מכוניות, לא היה חשמל, לא היו טלוויזיות, לא היה שום דבר. ונכנסתי לבתים וראיתי שמשפחה שלמה, יכולה להיות משפחה גדולה, מצטופפת בחדר אחד. לא היה שירותים, מי שהיה צריך להיפנות הלך ועשה את זה בחוץ באיזה מקום. לא היה מטבח. הבתים היו עשויים מלבני בוץ, כלומר כנראה נבנו עוד לפני דור הפלגה שכתוב ותהי להם הלבנה לאבן והחמר היה להם לחומר. הבתים שם היו ישנים יותר, ישנים יותר, הם נבנו מלבני בוץ. לא היו חלונות לבתים, כשבנו את הבתים האלה לא הכירו את הטכנולוגיה של יצירת חלונות, לא מתכוון זכוכית, חלון לא היה, כלומר ארבעה קירות. בלי חלונות. תקרת הבית הייתה כזה כמו חרוט, כלומר תקרה עגולה שהתנסעה לגובה רב מאוד. למעלה זה לא היה מכוסה, למעלה זה נראה כמו צינור, בעצם נראה כמו ארובה, אבל הארובה הייתה למעשה מרכז הגג. ושם בשיא החרוט הזה של הגג, אז זה היה פתוח לכיפת השמיים בקוטר של כמה עשרות סנטימטרים. מהפתח הזה שלמעלה, אז חדר לבית אור, לא יותר מדי אור, לא עיר כמו כאן, חדר מעט אור, כך הם חיו. משם חדר מעט אוויר, כמובן, גם את זה היו צריכים. דרך הפתח הזה נפלט האשן מתנור הבישול, שהיה גם תנור חימום, וכמובן לא היה לא בגז ולא בחשמל, אלא בעצים, בפחמים. והאור שחדר מלמעלה
הטיל על הרצפה עיגול כזה של אור, שאני שמחתי עליו כמוצא שלל רב, כמעט רציתי לקנות את הבית הזה. הבית הזה למעשה ממש מזכיר את הבית שנזכר אצלנו בגמרא בדף ח', שם אומרת הגמרא לגבי האכסדרה, אמר הרב, האכסדרה לאורה נבדקת, לא צריכה לה ארובה דבחדר. ודהיך, אי לוועדי ארובה היינו אכסדרה, אלא לצדדים. כלומר, הגמרא רוצה להגיד שהבית יכול להיבדק לאורו, לאור החמה. אבל מה נבדק לאור החמה? רק העיגול שנוצר על הרצפה מהאור שיורד מהארובה. הארובה ממש במרכז, בדרך הארובה נוצר עיגול אור על הרצפה, כמובן בארובות שלנו זה לא קורה, כי הארובות שלנו מחוברות בכלל על התנור, הן לא חלק מהתקרה. אבל שם הארובה הייתה התקרה עצמה, כלומר הארובה היא התקרה, זה יצר עיגול של אור על הרצפה, ואת העיגול הזה, מה שאומרת הגמרא, אפשר לבדוק אותו לאורו, אין צורך לבדוק אותו לאור הנר, אפשר לבדוק אותו לאורו ביום. אבל ככל שאתה מרחיב את העיגול, מגדיל אותו, אז ככה יש אפלולית כבר, והאפלולית הולכת וגדלה עד קצוות החדר. זה ממש הזכיר לי את הבית הזה של הגמרא, ובית כזה, למרות שהייתי שם בתקופה אחרת, הייתי שם קצת אחרי פסח, כן? הייתי שם מיד אחרי פסח, אז חשבתי באמת במציאות של פסח, את הבית הזה ניתן לבדוק מחמץ, בשעה אחת ניתן לבדוק אותו מחמץ לאור הנר בלי שום בעיה. האפלולית ששרויה בבית מחייבת אור הנר, וכיוון שביום יש קצת אור, קצת, אז האדם יכול לשלוט את עצמו שהוא רואה, אבל הוא לא ממש רואה, ולכן מחייבים אותו לעשות את זה בלילה, שבמקום שאור הנר איננו מהיר, הוא באמת לא יראה שום דבר. והוא לא ישלה את עצמו שהוא רואה, אבל אם הוא יבדוק לאור הנר, לאור היום, אז עד איפה הנר מהיר? הנר מהיר ככה, אבל הוא יחשוב שהנר מהיר ככה. אבל בעצם בככה זה האפלולית הזאת שהוא חושב שהוא רואה, והוא איננו רואה בטוב, ולכן יש צורך כאמור באור הנר. זה טוב כאמור בשביל הבית שבחרן, אבל לגבינו המציאות כמובן שונה לגמרי. ודומני שאנחנו לומדים לא מעט מסכות מסדר נזיקין. אחד מכללי הברזל הקיימים שם, לא רק שם אבל גם שם, זה הכלל שנקרא ענן סעדי, זה כלל הלכתי. ענן סעדי, כלומר כאשר אנחנו רואים בטבע העולם שמשהו מסוים קורה, אז הדבר הזה מקבל משמעות הלכתית. כן, אני יודע, אם אני לוקח את המשנה הראשונה של בבא בתרא, את הלפיכך אם נפל הכותל, אז ענן סעדי שאדם לא היה משאיר את הלבנים של הכותל זמן רב בחצר חברו. ואם הוא השאיר את זה זמן רב בחצר חברו, זו סיבה מבחינתנו לפסוק שהאבנים שייכות לחברו. כלומר, אנחנו פוסקים הלכה על סמך ענן סעדי. וממילא, כשאנחנו מסתכלים, תסתכלו עכשיו, רגע, אל תסתכלו עליי, תסתכלו על הרצפה. תגידו לי את הרצפה הזאת, לבדוק שיש כאן חמץ, יותר נוח באור היום או לאור הנר? אני חושב שכולכם תסכימו איתי, שלבדוק את זה עכשיו, כאן, לאור היום, את הרצפה שלנו, אתה רואה יותר טוב, ואתה תגיע לתוצאות יותר טובות מאשר לאור הנר בלילה. ואז, השאלה גם בלילה, אם יש לנו תאורה טובה בחדר, גם כן אנחנו נראה הרבה יותר טוב מאשר לאור הנר. ואז שוב, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה, אם אנחנו נעדיף את נאמנותנו לתקנת חז"ל, או שאנחנו נעדיף את יעילות בדיקת החמץ. כן, בשאלה הזאת אני למעשה רוצה לעסוק עכשיו. והדיון יכלול את החלקים הבאים. קודם כל נחפש אלטרנטיבה לנר בחיפוש החמץ. ואנחנו ננסה להרחיב את זמן בדיקת החמץ, כדי שלא יישאר לנו רק אור ל-י"ד, אלא שיהיה לנו יותר זמן, כדי שנוכל לבדוק את כל הבית. כן? הבית שלי, 5 מפלסים, 4 מפלסים. כן? בואו נגיד, זה לא הבית שחז"ל דיברו עליו. וכמובן השאלה של האם אור היום מתאים לבדוק בו את החמץ, עם נר או בלי נר, וכאמור, האם תקנת זמן בדיקה, שהיא בלילה,
יכולה במציאות שלנו לכלול גם את היום. נתחיל משאלה אחת קלה ונעבור לשאלות הכבדות יותר. והדבר הראשון, שוב, לנר יש כל החסרונות שבעולם מבחינתנו. כמה הנר מאיר? הוא מאיר סביבו 2 סנטימטר, 3 סנטימטר. בואו ננסה לחשוב על מרצפת. מרצפת של 30 ו-30, אריח של 30 ו-30, כמה זמן לוקח לבדוק אותו לאור הנר? בחדר של 30 מטר ברובע, בואו נגיד סלון די מרווח, נגיד שאין שם ספות ונגיד שאין שם ארונות ואין שם כלום, רק רצפה נטו. כמה מרצפות כאלה יש? 1,000 בחדר אחד. 1,000 מרצפות של 30 על 30 יש בחדר של 30 מטר מרובע. תנסו לחשוב כמה זמן לוקח עם נר לבדוק מרצפת אחת. כמה זמן ייקח לבדוק עם הנר 1,000 מרצפות. וזה בחדר אחד, אחר כך נעבור לחדר השני, ועוד לא דיברתי על הרהיטים, ועוד לא דיברתי על הספות, ועוד לא דיברתי על איך אתה בודק את כל זה. לאור הנר. זה דבר בלתי אפשרי לבדוק אותו באור ל-14. זה לא בא בחשבון. אז בואו נדבר, דבר נוסף. אתה צריך להיכנס עם הנר הזה לארונות בגדים כדי לבדוק אותם. אני משוכנע שבסוף הבדיקה באמת בבית לא תהיה טיפת חמץ. כי אם אתה תיכנס עם נר לתוך ארון בדקים, לתוך ארון בגדים, אני מבטיח לכם שבסופו של הערב לא יהיה בבית פירור אחד חמץ, אבל גם לא יהיה שום דבר אחר. יבואו מכבי אש ויפנו את האריסות. זה בלתי אפשרי. אז בואו נדבר על נר ונדבר על נר לעומת פנס, והיום יש פנסי לד שזורקים אור טוב מאוד, אור בהיר מאוד, והשאלה אם פנס יכול להחליף את הנר. לנר יש שתי מעלות. מעלה אחת זה מה שאומרת הגמרא בדף זין, אף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר. והגמרא מביאה את הפסוק, נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן. זה לא רק ראייה יבשה שניתן לחפש בנר. זה עשוי בהחלט לרמוז לקשר שקיים בכל הספרים הקדושים, בין החיפוש אחר חמץ בבית וביורו, לבין הצורך של האדם לחפש במעשיו ובמחשבותיו, ובחמץ שבתוך ליבו, וביצרים שלו, ולטהר אותם לקראת חג הפסח, שחג הפסח הוא חג הגאולה וברית עם הקדוש ברוך הוא. בהחלט יש כאן קשרים אמיתיים שבאים לידי ביטוי בנר. מביאה הגמרא עוד פסוק, והיה בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות. שוב, זה לא אסמכתא, זה פשוטו של מקרא ולא פחות מזה. וכך כתוב שם בצפניה, והיה בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, ופקדתי על האנשים הקופאים על שמריהם, האומרים לא ייטיב השם ולא ירע. תזכירו לי, מה בדיוק קופא על שמריו? החמץ. החמץ קופא על שמריו. כלומר, אתה משאיר לחם עם השמרים, שזה השאור, החמץ קופא על שמריו. כלומר, הנביא עצמו אומר שיש אנשים שקופאים על שמריהם, שמבחינת חמץ, והקדוש ברוך הוא יחפש אותם בערב פסח כדי למצוא אותם. כלומר, ודאי שיש קשר מהותי בין האדם, נשמתו, מה שהוא עושה, לעומת החמץ, וממילא כאן הנר, השם, נשמת אדם, מבטא כמובן הרבה מאוד, זה מעלה גדולה וחשובה. יש עוד מעלה לנר. יש הטוענים שמנורת חשמל יש לה גדר של אבוקה, בגלל שהאור מתפזר על כל החלל, ואז זה לא אור ממוקד, אלא אור מפוזר על כל החלל, וממילא זה לא יכול לשמש כנר. הרב עובדיה יוסף ביביע עומר בחלק ד' סימן מ', לא הבאתי לכם כמו שזה ארוך מאוד, דחה אותם בטעמים שונים, והטעם העיקרי שכל החששות שהגמרא עלתה באבוקה זה שאדם יחשוש לחפש איתה בגלל שהיא תבעיר לו את הבית, אז הוא לא יקרב אותה לכל מיני דברים. מבחינה זאת, ודאי שפנס עדיף מנר, אבל גם הוא חש לכתחילה לדברי המגן אברהם. המגן אברהם אומר את זה בתף למד ג' בסעיף קטן ד', גם את זה לא הבאתי לכם כדי שלא נעריך יותר מדי. המגן אברהם טוען שהזכוכית מהווה הפסק בראייה. פנס, יש לנו איזושהי זכוכית שחוצסת בין האור לבין המקום שאתה מאיר עליו,
אז הרב עובדיה יוסף חש לזה לכתחילה. נו, בואו נגיד, כשאני לא משווה את הבתים שלנו לבתים שלהם, אז במחילה מכבודו הרם והניסה של המגן אברהם, אני גם לא משווה את הזכוכיות שלנו לזכוכיות שהיו בזמנו. לא יודע אם יצא לכם להיות פעם בעין דור, יש שם מפעל הזכוכית שהוקם בסוף המאה ה-19. זו זכוכית כמעט אטומה, כמעט לא רואים דרכה שום דבר. הזכוכיות שלנו היום, כל דבר אתה רואה דרכה. זכוכיות מהוות מחיצה. מישהו שמע פעם הלכה שאנשים בעלי משקפיים צריכים להוריד את המשקפיים כשהם בודקים את החמץ, אם הם יורידו את המשקפיים, הם לא יראו שום דבר. אז יש זכוכית, אז מה? והזכוכיות שלנו הן בהחלט שקופות לחלוטין, אני לא יודע למה הוא חושש לזה. והוא מתיר פנס בדיעבד בלבד, אבל מי שרוצה שיראה בשערים מצוינים בהלכה, גם את זה, זה פשוט אין לי במחשב, אבל מי שרוצה יכול להסתכל בחלק ג' סימן קי"א, סעיף קטן ד', מביא שם כמה וכמה פוסקים שמעדיפים לכתחילה לבדוק עם פנס, יש על כך דיונים רבים מספור, בסך הכל מה שעומד כאן על השולחן זה שאלה אחת ולא יותר. אתה מעדיף את תקנת חז"ל כמו שהייתה לפני 2000 שנה, או אתה מעדיף משהו שיכול להתמודד עם מציאות חיינו כפי שהיא, גם אם זה לא לגמרי עדות בתקנת חז"ל בגלל שעברו 2000 שנה. מה אפשר לעשות? אנחנו חושבים שעברו 2000 שנה. זו מציאות החיים שלנו. ויש מושגים שקשורים בענן סעדי, שאומרים בסופו של דבר מהי הדרך הסבירה יותר לדאוג חמץ ולראות אותו ולמצוא אותו ולבאר אותו מהבית, שבסך הכל זוהי המטרה. ולא, ולכאורה המטרה היא לא לקיים את תקנת חז"ל, אלא לבאר את החמץ. ברור, אם אפשר לבאר את החמץ על ידי תקנת חז"ל, מה טוב, אבל אם אתה תקיים את תקנת חז"ל, אז החמץ לא יתבאר, מה עשינו? שוב אני אומר, הפנסים הטובים שיש היום, פנסי לד, חודרים היטב לחורים ולסדקים, וזה מועיל לאין ארוך יותר מנר. וגם אם יש מעלה גדולה במעלות הרוחניות בנר, אנחנו צריכים קודם כל לבאר את החמץ. אני שמעתי על רבנים, פוסקים רבים שמעדיפים היום פנס מנר. לכאורה נראה שהיתרון הוא לבדוק בפנס ונר ביחד. פנס כדי להעיר והנר בשביל העניין, בואו נגיד ככה, אבל זה יכול להכביד על הבדק ולגרום אצלו לרפיון ותשומת הלב, לכל סדק ופינה. לפי זה נראה שעדיף פנס בלבד, אלא שלפי זה לכאורה די באור החשמל. למה אנחנו צריכים פנס? תדליק חשמל. שהוא עונה על כל הדרישות של נר לא פחות מפנס. אבל יש מעלה גדולה לפנס על חשמל. החשמל איננו בעיר בחורים ובסדקים. הוא מאיר את החדר באופן כללי. חורים וסדקים נותרים באפלוליתם. עם פנס אתה יכול להגיע לחורים וסדקים, כך שלמעשה מה שאני עושה, אני מצטייד בשלושה אמצעים לבדיקת חמץ. נר, פנס ואור החשמל. אור החשמל להאיר את מרכז החדר. שוב, תלכו להאיר, לפי רב מוישה שטרנבוך, במועדים וזמנים, צריכים לחבות את החשמל. שלא יספרו לי אנשים שהם מסוגלים להעיר כל מרצפת בפנס. אין דבר כזה. רבותיי, חדר של 30 מטר, 1,000 מרצפות. תעשו את החשבון. בואו נגיד, היא דירה של 150 מטר. והיום דירה די נורמלית. 5,000 מרצפות, וזה עוד לפני שדיברנו על ארונות, לפני שדיברנו על ילקוטים, לפני שדיברנו על בגדים, לפני שדיברנו על כל דבר אחר. 5,000 מרצפות לבדוק עם פנש. אין חיה כזה. ולכן אני מדליק את כל התאורות של החדר, וזה מתאים כמובן לרצפה, כפי שאנחנו רואים אותה, לכל מרכז החדר, שזה כמובן עיקר השטח שלי. הפנש טוב לחורים וסדקים. ומודגים מתחת הארון, מתחת המיטה, באיזושהי פינה שהחשמל לא מאיר כל כך, מאחורי וכדומה, לשם טוב פנס. בשביל מה נר? נר, בהתחלה, כשאני ברך השם קדשנו במצוותיו ושבנו, אני בודק עם נר בערך 30 שניות. אני בודק עם הנר, אחר כך אני מחבא אותו ואני ממשיך עם הפנס, כדי שיהיה גם העניין של נר השם נשמת אדם חפש כל רב דרבטן, לא צריך להיות על כל הדירה, יכול להיות בפינה מסוים. ואז אני מתחיל עם נר, עובר לשילוב של הפנס והחשמל, וכך הדבר הזה כאמור עובד יותר טוב, וראיתי הרבה תלמידי חכמים שסוקרים את מרכז החדר, לא בודקים כל מרצפת.
שוקרים את מרכז החדר בסקירה אחת, רואים שאין שם שום דבר, עוברים לחפש בחורים מוסדקים, בדרך כלל גם לפני כן שטפו את הבית, ודאי שלא יהיה משהו במרכז החדר. עדיין אני רוצה לדון בבדיקה, קודם כל בלילות אחרים, לא בליל י"ד, כדי להרחיב את זמן הבדיקה, ובית בבדיקה לאור החמה. שוב נלך למשנה, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. אני שואל שאלה שוודאי כולם כבר עמדו עליה, זה לא שאלה שאני לא ממציא שום גלגל, מה זה אור ל-14? הרי צריכים להגיד חושך ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר, למה אומרים אור ל-14? אז התירוץ הידוע של בעל המאור ובו נקטו רוב הפוסקים, זה העניין של לשון נקייה, כמו סגי נהור. סגי נהור זה אדם שיש לו הרבה אור, סגי נהור חי בחושך, רק לשון. נקייה, לשון יפה, כשאומרים אור ל-14, הכוונה כמובן חושך ל-14. זאת שיטת בעל המאור, אבל מעניין מאוד להכיר את שיטת הראב"ד, אני מתאר לעצמי שבשיעורים הודו עליה, ואני קורא את הלשון שלו, הראב"ד אצלנו, אבל הטעם ברור, שכל המקומות שהוא צריך להקדים לתחילת הלילה, כגון בדיקת חמץ ומסעין מסועות, תני אור, מפני שעדיין יש שם אור היום ואינו חושך. כלומר, הבדיקה לא צריכה להתחיל בלילה, הבדיקה צריכה להתחיל עדיין מבעוד יום. כלומר, הבדיקה צריכה להתחיל באור האחרון, אני אומר אור, אני מכוון אור, אני לא מכוון חושך. הבדיקה צריכה להתחיל באור האחרון של יום י"ג. על מה ולמה? אז זה לא ברור בראב"ד, הר"ן אומר שמשום זריזות, כן, זריזים מקדימים למצווה, שלא יבוא להשתהות, אז שיתחיל קצת מהאור, אז בסדר. אבל הגר"א בת"ג מבאר את זה על פי הירושלמי. כאן לדעתי צריכים להסתכל לא רק בירושלמי שמביא הגר"א, אלא גם במחילתא דרבי שמעון בר יוחאי, מחילתא דרשב"י נקרא לה, ונראה את מה שקורה שם. לפני כן נדמה לי שהדפסתי לכם את הפסוקים גם, נכון? יש לכם פסוקים? וכן, בפסוקים יש שני דברים שמעוררים תמיהה, שכדאי לשים עליהם לב, עכשיו אנחנו עוברים, כמו שאנחנו אוהבים, ללימוד פשוטו של מקרא. כן. שבעת ימים מצות אוכלו אך, ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. ועושיס ביום הראשון תשביתו, ביום הראשון זה כבר צריך להיות מושבת ועומד. מה זה ביום הראשון תשביתו? מה זה ביום הראשון תעשו פעולה? כי כל אוכל חמץ ונחייתה הנפש עם ישראל מיום הראשון עד יום השביעי. אחר כך בהמשך, שמרתם את המצות, כי בעצם הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה. איזה יום? לא ברור. כתוב, עוד פעם, ושמרתם את המצות, כתוב לפני כן מיום הראשון עד יום השביעי, ושמרתם את היום הזה, את איזה יום? הרי יש לנו מיום הראשון עד יום השביעי. אפשר להגיד שזה מתייחס למה שכתוב קודם ביום הראשון. אך ביום הראשון תשביתו שאור בבתיכם, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם. מה זה היום הראשון? עניות דעתי בפשט הדברים, הפרשה מדברת בתחילתה, חלקה הראשון של הפרשה, שמות י"ב, מדברת על קורבן פסח. נכון, דברו עוד מעט, זה שבת החודש, דברו אל כל הדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקרו להם איש שלה לבית אבות, שלה בית, ועליכם למשמרת, וכו' וכו' וכו'. אחר כך הפרשה נחתכת, ומתחילה לדבר על מה יהיה לדורות, ועל חגיגת חג המצות לדורות. כשאני אומר חג הפסח, אינני מתכוון לחג המצות. חג המצות מתחיל בליל תתווה, ומסתיים ביום כ"א, שבעה ימים. חג הפסח מתחיל ביום י"ד בחצות היום ומסתיים או בליל תתווה בחצות הלילה או בסוף ליל תתווה, מחלוקת רבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה. אבל חג הפסח ללא ספק מתחיל בי"ד בחצות היום. על היום הזה נאמר, אך ביום הראשון תשביתו שעורים בתוכם. היום הראשון זה היום שדיברנו עליו קודם, כלומר יום הפסח. ביום הפסח תשביתו שאור מבתיכם. כלומר, שאתם צריכים לעשות את זה בי"ד, אבל בתוך יום י"ד. אתם לא צריכים לעשות את זה לקראת יום י"ד. צריכים לעשות את זה בתוך יום י"ד, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. או, כאן כבר אפשר ללמוד משהו. מה אפשר ללמוד מזה?
צריכים לשמור את היום הזה. את איזה יום? י' ד', נכון? אם צריכים לשמור את יום י' ד' מחמץ, אז מתי צריכים לבדוק חמץ? לפני י' ד'. כלומר, אור לארבעה זה ארבע מבעוד יום. כדי שהיום הזה שדיבר על עולם, כלומר יום י' ד', יהיה שמור לדורותיכם חוקת עולם. יש לנו עוד פסוק מוזר, וזה בראשון בארבעה עשר יום לחודש בערב, תוכלו מצות עד יום האחד ועשרים לחודש בערב. מה זה? ממתי אנחנו מתחילים למנות דברים כאלה בראשון, מה זה בראשון? כאן מדובר על חג המצות. חג המצות, אתה צריך להגיד, בחמישה עשר יום. ברור לנו, מתי מתחיל יום חמישה עשר? בלילה. כן, הרי כל יום מתחיל מהלילה. אז תגיד, בחמישה עשר תוכלו מצות עד יום האחד ועשרים לחודש בערב. ואתה אומר, בראשון, בארבעה עשר יום לחודש בערב. זה לא התאריך. התאריך הנכון הוא בליל חמישה עשר. או אם אתה אומר חמישה עשר, כמובן חמישה עשר, החל מהלילה ועד היום, כמו בכל דבר. אנחנו מתחילים את היום מהלילה. כן, אז כשאנחנו אומרים מגילה נקראת בארבעה עשר, מה הכוונה? נקראת בליל ארבעה עשר. אנחנו לא אומרים שהיא נקראת ביום שלושה עשר בערב, היא נקראת בליל ארבעה עשר. כלומר, בארבעה עשר. אז למה כאן נזכר בארבעה עשר לחודש בערב? הירושלמי כאמור מתחבט בזה, וזה אנחנו נראה תכף, אבל נראה לפני כן את המחילתא שנמצאת לפניכם. ושמרתם את היום הזה. שומרהו מלפניו, אמרתי, היום הראשון, פשטות הדברים במחילתא, זה אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. ושמרתם את היום הזה, שומרהו מלפניו, מאור ארבעה עשר. מכאן אמרו אור לארבעה עשר בודקים את החמץ לאור הנר, ואין בודקים לא לאור חמה ולא לאור לבנה ולא לאור אבוקה, אלא לאור הנר. ואף על פי שנראה לדבר עשר לדבר, שנאמר בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות. כאן אני רוצה להבהיר משהו לגבי הסיום של המחילתא. הסיום של המחילתא מופיע בתלמוד הבבלי, מופיע לנו בדף ח', מתחיל כתנור רבנן, ועליו יש גם, על הברייתא הזאת, יש דיון גדול מאוד בירושלמי. וגם בבבלי, שניהם שואלים את השאלה. כתוב, אין בודקים לא לאור החמה ולא לאור הלבנה. שואל הירושלמי, וכי יש חמה בלילה? מה זה אין בודקים לאור החמה? כבר אמרנו, אור לארבע עשר, בודקים את החמש לאור הנר. מה אתה אומר לי? אין בודקים לאור החמה. הבבלי נדחק בדרך אחת. מדובר פה על החשדרה, מדובר פה על משהו שניתן לבדוק אותו בים, וכל מיני כאלה דברים. הירושלמי מבין בפשטות הדברים, אם הגעת לזה שאתה בודק ביום, נגיד ביום ארבע עשר, ככה מסביר בעל המאור, אז אל תבדוק לאור החמה, אלא תבדוק לאור הנר, למרות שזה יום. וזה אלה הפתרונות של הבבלי והירושלמי, ויסליחו לי גם הבבלי וגם הירושלמי, אני רוצה לתת פתרון אחר בברייתא, ומה הוא? אין בודקים, מה זה אין בודקים לאור החמה? כיוון שאתה צריך לשמור על פי הברייתא את כל יום 14, אז מתי אתה צריך להתחיל לבדוק? אתה צריך לבדוק ב-13 לפני השקיעה, נכון? או ב-13 פחות או יותר בשעת השקיעה. אתה צריך לבדוק לפני שארבעה עשר נכנס. הרי מה כתוב כאן? שומרהו מלפניו, מאור לארבעה עשר. כלומר, אם אור לארבעה עשר צריך להיות שמור, מתי אתה צריך לבדוק? לפני צאת הכוכבים. כלומר, מתי? כשעדיין יש קצת אור, כדי שארבעה עשר יהיה שמור. אז כאשר אתה מתחיל לבדוק, פחות או יותר בשעת שקיעת החמה, או חמש דקות קודם, אל תבדוק לאור החמה, אין בודקים לאור החמה. אלא תבדוק לאור הנר. למה? כי החמה כבר מאירה בצורה לא טובה. זה לא אור הצהריים. זה ממש לפנות ערב. אז אל תבדוק לאור החמה, אלא תטריח את עצמך ותדליק נר. אבל אז אין לי צורך לעשות כמו ירושלמי ולדחוק את זה למקרה שאדם לא בדק בזמן והגענו לארבעה עשר. וגם אין לי צורך לעשות פה איזה מנוקים את המשונה, כמו הבבלי באכסדרה או, או כנגד הערובה. אלא, באמת, כיוון שמתחילים לבדוק כשיטת הראב"ד לפני הלילה, אז עדיין יש קצת חמה, אורות קטנים של השקיעה. אל תבדוק לאורם, זה לא אור מספיק טוב. תדליק להם.
אבל העיקרון הקיים שארבעה עשר צריך להיות שמור, לכן תתחיל לבדוק קודם. שוב, אני חושב שלכולם ברור שאם אתה אומר להתחיל לבדוק חמש דקות לפני השקיעה, או אולי אפילו אחרי השקיעה וסמוך לצאת הכוכבים, הרי אין ספק שאתה לא תגמור לבדוק את כל הבית עד צאת הכוכבים. גם אף אחד לא דורש את זה. אז מה המשמעות שאתה מתחיל לבדוק קודם? כאן אנחנו צריכים לדעת, וזוהי סוגיה שלמה, סוגיית גלוסקה, אני לא יודע אם נגעתם בה בדף וו, נתתי לכם את זה במקורות. כאשר אדם עמל ותורח לחפש את החמץ, זה חלק משימור הבית. כשאדם מוצא גלוסקה בבית, בפסח, ומתכונן לבאר אותה, אז הוא לא עובר על בל יראה ובל ימצא, כיוון שהוא מתכונן לבאר אותה. הוא רץ מהר לחפש, הוא מוצא גלוסקה בבית, הוא רץ מהר לחפש גפרור, ורץ מהר לחפש איזשהו נייר, כדי שהוא יוכל, באותו רגע הוא לא עובר על בל יראה ובל ימצא, כיוון שהוא עסוק בביאור. בכך הוא מקיים בל יראה ובל ימצא. החשש של הגמרא מהו? שמא ימצא גלוסקה יפהפייה ודעתו עליה. כלומר, שמא כאשר הוא ימצא את הגלוסקה, לרגע מסוים הוא יגיד, וואי, כזאת יפה, אני רוצה לאכול אותה. ברגע שהוא חושב כך, אז הוא עובר על בל יראה ובל ימצא. ולכן צריכים לבטל את החמץ קודם. כדי שלא ייקשל ברגע הזה שהוא אומר, אני רוצה לחשוב. אבל אם הוא רוצה לבאר, אלא רק רץ לחפש גפרורים, באותו רגע הוא לא עובר על בל יראה ובל ימצא, סוגיה שאנחנו עוד נימד אותה. לעניין שלנו, אתה רק צריך להתחיל לבדוק לפני כניסת 14. ואז 14 נחשב שמור. למה? כמה ב-14 אתה תורח כדי למצוא חמץ וכדי לסדק אותו. שוב, הדין של 14 נלמד מאח ביום הראשון, שמתואר כאן יום 14, ושהיום הזה צריך להיות שמור. בירושלמי זה יוצא קצת אחרת. והירושלמי מופיע לפניכם, כתיב ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, הוא לא מתחיל מהפסוק הראשון, אלא מתחיל מהפסוקים בסוף. בראשון, ב-14 לחודש, בערב, תאכלו מצות. מענן כימין, אם לאכילת מצה, כבר כתיב, שבעת ימים מצות אוכל. אני חושב שמה שמסתופר מאחורי הירושלמי זה שאלה אחרת, זה לא כבר כתוב. אתם יודעים כמה כתוב, וכמה פעמים כתוב בתורה לאכול מצות? כתוב הרבה פעם. זה לא שמפריע לו שזה כבר כתוב, אלא מה מפריע לו? אתה אומר שבעת ימים מצות אוכלו, ממתי זה? מ-15, מה אתה אומר לי 14 בערב? 14 בערב, זה 15, כמעט שהיום מתחיל מהלילה. ממילא אומר כאן הירושלמי, אני יכול לתת לכם תירוץ אחר בפשוטות של מקרא, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. ואם לומר שמתחיל ב-14 והכתיב עד יום, אם נגיד שמתחילים שם לאכול מצות מ-14, והכתיב עד יום ה-21 לחודש בערב. ואם זה 7 ימים עד יום ה-21, אז מתי זה מתחיל? ב-15, נכון? תלכו מ-21... קדימה, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. אז איך אתה מגיע כאן ליום 14? אלא אם אינו עניין לאכילת מצות, אינו עניין לביאור חמץ. התורה כל הזמן יוצרת את הזיקה הזאת. מצות יאכל את שבעת הימים ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך רסעו בכל גבוליך. כל הזמן העניין של אי אכילת חמץ קשור באכילת מצות. וממילא אם אינו עניין לאכילת מצות, אינו עניין לביאור חמץ. כלומר, מתי אתה מבאר? בראשון ב-14 לחודש בערב. לא כמו שאנחנו מבינים. בדרך כלל כשאנחנו רואים את הפסוק הזה, אנחנו מבינים מה זה בראשון ב-14 לחודש בערב? בערב שאחרי 14, נכון? בראשון ב-14 לחודש בערב, זה בערב שאחרי 14, כלומר ליל 15. הירושלמי אומר לא, בראשון ב-14 לחודש בערב, מה הכוונה? אור ל-14. או ל-14 תאכלו מצות. אין דבר כזה, נכון? אין דבר כזה, אור ל-14 תאכלו מצות. אלא אם אינו עניין לאכילת מצות, נהו עניין לביאור חמץ.
כלומר שאתה חייב לבאר ב-14 לחודש בערב. מה זה ב-14 לחודש בערב? לא ערב ל-14, כלומר לא הערב שאחרי 14, אלא ערב ל-14. כלומר, ערב ל-14 כבר אתה צריך לדאוג שלא יהיה חמץ, תתחיל קודם. כי אם לא תתחיל קודם ותתחיל אחר כך, אז יוצא שעברת על העשה הזה בשניות הראשונות של אור ל-14. אם באור ל-14 אתה צריך לדאוג מדאורייתא, מדאורייתא, שלא יהיה חמץ, ברור שאתה צריך להתחיל 5 דקות קודם. זה לימוד כאמור קצת שונה מאשר המחילתא, זה לימוד אם אינו עניין, אבל בסך הכל גם הירושלמי וגם המחילתא, שוב, המחילתא כאן מקמם, מחילתא דרשב"י, מגיעים למסקנה, יש מצווה מדאורייתא, בתחילת 14, להתחיל להישמר מחמץ. אז תישמר מחמץ על ידי שאתה בודק. אבל שלא יהיה מצב שאתה הולך לבית כנסת, מתפלל מעריב, מגיע הביתה, עונה לטלפון, ואז אתה מתחיל לבדוק חמץ. בגלל שבזמן שהיית בבית כנסת והתפללת ערבית, והגעת הביתה ואמרת שלום, וענית לטלפון, ואולי עוד מישהו שאל אותך משהו, ועוד שתי, ועוד אולי, אני יודע, העלית איזה כוס לארון וכדומה, וכל הזמן הזה אתה עובר בעשה, שאתה צריך לבדוק חמץ. לכן תתחיל לפני כניסת 14, לבדוק את החמץ, כדי שבכניסת 14 אתה כבר תהיה בבדיקת חמץ, ולכן בודקים את החמץ אור ל-14. לא חושך ל-14, אור ל-14. כלומר, כשעדיין אור. אבל, וכאן אני שוב מסביר את המחילתא, שהיא הברייתא שקיימת אצלנו, והצליחו לי הבבלי והירושלמי, אני מסביר לא כמו הבבלי ולא כמו הירושלמי, אני יודע את זה, אין בודקים לאור החמה, כיוון שאתה מתחיל לבדוק לפני 14, אז עדיין יש שמש. או לפחות השאריות של השמש. אל תבדוק לאורם, תבדוק לאורם. אבל כשעדיין קצת אור. כך, נדמה לי, עולה מתוך הדברים, ועכשיו אני רוצה לעבור לשאלה אחרת. האם אנחנו צריכים לבדוק את החמץ בליל 14, או כמו שאמרתי, כיוון שהבתים שלנו גדולים, אז אפשר להתחיל לבדוק קודם, וכל ערב אדם יבדוק חדר אחד, אז יגמור לקראת פסח את הדבר הזה. התלמוד הירושלמי, בסוגיה שלנו, שואל, ויתחיל אור ל-13. למה דווקא אור ל-14? יתחיל אור ל-13. הוא אומר הירושלמי, אין כני יבדוק אפילו מראש חודש. נחלקו מפרשי הירושלמי, אם לקרוא את זה בלשון שאלה. כלומר, נו, לפי דבריך, יבדוק 13, אולי בכלל יבדוק מראש חודש, אולי בכלל יבדוק מראש השנה, אולי יבדוק שנתיים קודם. כלומר, איזושהי אמירה לא נכונה, אי אפשר לבדוק. כך למד הפני משה, אבל רוב המפרשים, וככה גם עולה מהגרא, וגם הקורבן העדה, ונדמה לי שהפשט כאן כמו הגרא, זה נאמר לא בסימן שאלה, אלא בסימן קריאה. כלומר, לדעת הירושלמי, ממתי אפשר להתחיל לבדוק חמץ? מראש חודש ניסן. אופי זה ראש חודש ניסן. ואחד שאמרנו את המושג ראש חודש ניסן. אנחנו יודעים שבראש חודש ניסן פוסקים להגיד תחנו. אנחנו יודעים שיש ישיבות שבראש חודש ניסן מתחיל בין הזמן. בסדר. אבל מה זה ראש חודש ניסן? איזה מין תאריך זה? אבל התאריך הזה קיים. איפה הוא קיים? בהגדה של פסח, נכון? אני צודק או לא? והגדת לבינך, מה שואל בעל ההגדה? יכול מראש חודש? משמע, יש מושג שנקרא ראש חודש ניסן. יכול מראש חודש, תלמוד לומר, ביום ההוא. ברור, אני יודע, כשאנשים קוראים את זה ויגעת לבך, יכול מראש חודש, אז אנשים אומרים לעצמם, בעל ההגדה הזה הוא נודניק. מי אמר יכול מראש חודש? מה פתאום יכול לראש חודש? מי הזכיר ראש חודש? היה לו פסוק, ביום ההוא, אז הוא שהמציא שאלה בגלל שהיה לו תאוץ. אבל האמת היא שזה לא נכון. האמת היא, אין ספק שבעל ההגדה הוא פשוטו של מקרא לחלוטין. ובואו נראה את מה שכתוב שם בפרשה, שמות י' ג' רבי שמעון נתתי אשר שמה שאני אומר זה פשוטו של מקרא. ובכן, ויאמר משה אל העם, שמות י' ג' פסוק ג', ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים,
כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים ב-15 לחודש הראשון. לא, המצאתי פסוק. מה כתוב? היום אתם יוצאים בחודש האביב. והיה חילי אחד, ואולי לארץ הכנעני, והחיתי והאמורי, והחיבי והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. שבעת ימים תאכל מצות, ויום השביעי חג לאדוני. פשוטו של מקרא, על פי הפרשה הזאת, מתי חל חג המצות? מוריי ורבותיי, יש לכם חופש פעולה. אם מי מכם רוצה, חג המצות מתי יהיה? מאלף עד זין בניסן. מי שזה לא נוח לו, יכול להתחיל מהי עד י' ב'. מי שזה לא נוח לו, מי' עד ת' זין. מי שרוצה לאחר את זה עוד, יכול מכף א' עד כף ח', עד, סליחה, מכף ב' עד כף ח'. רק שאז הוא לא יגיע בזמן לישיבה, כן? אבל באופן עקרוני, זה מה שכתוב כאן. ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, שבעת ימים, תאכל מצות. כל אחד לוקח לו שבעה ימים במשך החודש ואוכל בהם מצות. זה מה שכתוב כאן. וכמובן, שאוכל מצות, שלא יהיה חמץ. אבל כשכתוב, הגדת לבינך, כשאתה אוכל מצות, יכול מראש חודש. אולי באמת נתחיל את זה בראש חודש. מה שכתוב כאן זה רק שהעבודה צריכה להיות בחודש הזה. אגב, זה לא פרשה יחידה. שמור את חודש האביב, כי בחודש האביב הוציאך השם הולך ממצרים לילה. תורה כתבה באיזה חודש? תורה כתבה באיזה שעה? מה היא שכחה לכתוב? באיזה יום? לא כתבה. יש לזה משמעות, אבל בשביל זה אנחנו צריכים כמובן לתת שיעור בחומש, וזה לא התפקיד שלנו עכשיו, אבל הרעיון הזה להתחיל בדיקת חמץ מראש חודש, הרעיון שאומר הירושלמי, הוא רעיון נכון. והגדת לבינך, יש לנו לימוד ביום ההוא, בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. אבל בדיקת חמץ, מה שנאמר, ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך עשור, זה תעשה, העיקר שתעשה זה בחודש האביב. ולכן זה יכול באמת להעשות מראש חודש על פי הירושלמי, כבר ניתן לבדוק חמץ. בבבלי לא מצאנו זכר לזה. שוב, מצאנו את זה בהגדה של פסח, ומצאנו את זה בירושלמי, אבל גם בבבלי יש איזשהו תאריך מוקדם לבדיקת חמץ, ומה הוא? 30 יום. שהרי שואלים ודורשים 30 יום קודם החג, זו תקנה של משה רבנו. ששואלים ודורשים 30 יום קודם החג. ואשר על כן יש לנו דין המפרש, או המפרס, ויוצא בשיירה, שאם, בואו נגיד, אם אין דעתו לחזור, אז בתוך 30, אני הולך כרגע לפי שיטת רבא, כן, שנפסקה להלכה, אם אין דעתו לחזור, אז מתי הוא צריך, כמו הוא לא יחזור. ממתי חלה עליו חובה להתעמת עם החמץ שיש לו בבית? מ-30 יום קודם אחר. כלומר, מפורים ירושלים. אל תגידו לידי את המילה פורים שושן, אני לא אוהב אותה. מפורים ירושלים, זה הזמן שבו צריכים להתחיל לדאוג לחמץ. והמושג הזה 30 יום מוכר לנו בהרבה מאוד מקומות, ואם כן הדבר הזה לקוח גם כאן, יש מקום אם כן לומר, אם כי זה לא מפורש בבבלי, אבל על פי ההיגיון של הבבלי יש מקום לומר, ואנחנו נראה שאומרים את זה. יש מקום לומר שממתי אדם יכול להתחיל לבדוק חמץ? מפורים ירושלים עד פסח. מכיוון שכבר הגיע זמן בדיקת חמץ, שהרי אם הוא יפרוש או יפרס, לא משנה, מפרס זה כמובן ירים מפרס, אני יודע, נוסע על הים. מפרש זה מלשון פורש, פורש ויוצא בשיירה. אני לא נכנס כרגע אם זה בשין ימנית או בשין שמאלית, אבל לעניין שלנו, אם מי שעכשיו יוצא בשיירה צריך להתחיל לבדוק חמץ, זה אומר שמפורים ירושלים, אנחנו צריכים לדאוג לחמץ שבבית. כן. אני לא שומע. אז אולי לא עשית את החשבון, אולי בסדר, אז פורים, תל אביב.
לטובת העניין, אני לא עשיתי בדיוק את החשבון של הימים, תעשה, אתה. באופן עקרוני, רגע, אדר בית? כן, מה? מה? אדר של פורים, כן, הוא כפתת, נכון. בסדר, אז תוסיף עוד יום. ובכן, לעניין שלנו, אני חוזר, אם כן, אם אדם רוצה לבדוק את החמץ קודם, לכאורה יכול להתחיל מפורים לבדוק את החמץ. גם הירושלמי, ותכף אנחנו נראה אותו, מכיר את חיוב הבדיקה 30 יום קודם בחג, אבל בירושלמי זה לא כמו בבבלי. בואו נקרא. היוצא לפרס קודם 30 יום, אני קורא בירושלמי, מופיע לפניכם, אינו צריך לבדוק, בתוך 30 יום צריך לבדוק. הדד את אימא בשיש דעתו לחזור, אבל אין דעתו לחזור אפילו קודם 30 יום, צריך, אבל אין בדעתו לחזור אפילו קודם 30 יום צריך לבדוק, אצלו דעתו לחזור זה לפני פסח. הוא בספק, אבל בוודאי אפילו מראש השנה. כלומר, הירושלמי מעמיד את כל העניין של ה-30 יום בספק. כשאדם אומר, אולי יש לי חמץ בבית, אני צריך לבדוק. כשאדם יודע שיש לו חמץ בבית, צריך לבאר אותו אפילו מראש השנה, אבל מכל מקום המושג הזה של 30 יום קיים שם בירושלמים. ובואו נגיד, בחמץ ודאי, רק מראש חודש, בפשטות משמע בירושלמי, שאם אתה מתחיל בראש חודש, אתה גם יכול לברך על הבדיקה. אשר קדשה, במצוותיו וציוונו, על ביאור חמץ. ויכול לברך על הבדיקה. הריטב"א מביא גם כן בשם הרעה, שיכול לברך לפני ליל י"ד, והריטב"א, תכף נביא אותו, אומר מספרה שזה רק תוך 30 יום. נראה את הריטב"א. הוא אומר, ולדעת הרז"ל, שכל שזקוק לברך, לבאר, מברך על הביאור, נראים הדברים, אומר הריטב"א, נראים הדברים תוך למד דווקא. גם הגר"א והפרי חדש, תכף נראה את הפרי חדש לפנים, אומרים שמברכים על בדיקה לפני י"ד בניסן, רק הם לא אומרים ממתי. בירושלמי אני הצעתי שזה מראש חודש ניסן, אפשר לחשוב על כל 30 יום, בואו נקרא את הפרי חדש. מה שכתב בהגה ולא יברך על ביאור חמץ, לדעת הרמ"א, ככה אנחנו פוסקים, ככה פוסק גם המשנה ברורה, שמברכים על ביאור חמץ רק בליל י"ד, אומר הפרי חדש בספר בית חדש, כמובן הבך, הטיל פשרה, בתוך 30 יום צריך לברך. קודם 30 יום אין צריך לברך. ואני אומר לא כדברי זה ולא כדברי זה. אני אוהב את הסגנון הזה. אני אומר לא כדברי זה ולא כדברי זה. בסדר. יהודי וקורי בהחלט לרוחי, הפרי חדש. דקול שחייב לבדוק, פשיט אדם מברך. ואחי משמע, מה שכתוב מסמן תפלמד ג' לתקנה לחמים, אינה לבדוק בליל י' ד'. אפילו מתחילת השנה, כל שבדק לשם פסח בלילה הוא לא ענה, ביי ברוך. כלומר, אני חוזר כרגע על שאלת הברכה. לדעת הרמ"א, שאנחנו תכף נראה אותה, מברכים רק בליל י' ד'. אני הצעתי, לא כתוב בשום מקום, אבל הדברים נראים מתקבלים על הדעת, לדעת הירושלמי, יכול מראש חודש. כן? ככה אני אומר, אם קינא אפילו מראש חודש. כן? שואל, לבדוק ליל י' ג', הוא אומר, כן, יכול לבדוק אפילו מראש חודש. כלומר, מעין מגילה נקראת בי' א', בי' ב', בי' ג', בי' ד', בית הדבר, אז חמש, אגב, לדעת הירושלמי, היה מקום להגיד גם לגבי קריאת מגילה, שיקראו מגילה מראש חודש אדר. למה? כתוב, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. זה דין בחודש, זה לא דין ביום. הרי המן הטיל פור על החודש. אז ממילא יש מקום באמת לקרוא מגילה מראש חודש. גם כאן דבר על החודש, זכור אותה, כלומר נאמר, היום אתם יוצאים בחודש האביב, ואתה את העבודה הזאת בחודש הזה. יש לנו כמה דברים כאלה שהם חגים של החודש. יכול למצוא לכם שלושה כאלה. שהם חגים של החודש, התאריך הוא משהו משני. אני אומר, מתחילת ניסן. יכול להיות, כאמור, הריטב"א בשם הרעה, שניתן לברך 30 יום קודם. לדעת הפרי חדש, יכול לברך אפילו מראש השנה, אם הוא בודק לשם פסח. כאמור, רוב פוסקים יחיו כמו הרמ"א, שאומר שרק בי"ד, ואני קורא פה את המשנה ברורה.
לא, לא, לא מופיע לפניכם במקור. ולא יברך אז. כלומר, אם נגיד אדם יוצא יומיים קודם, אדם נוסע, לא יודע, לאיזה מקום אחר, לפסח, אולי לאיזה טיול בפירמידות במצרים, כן? אני זוכר, היום כבר לא נוסעים לטיולים במצרים, אבל אני זוכר שהיו נוסעים לטיולים במצרים, טיול בפירמידות במצרים, כן, בפסח, מקפידים על שרויה, ומקפידים על מצה שמורה, ומקפידים על זה, ובקיצור, כן, מקיימים היטב את כל מצוות חג הפסח, שהמצה תהיה בדיוק מצה כהלכתה, ונוסעים לחגוג את הפסח בפירמידות במצרים. תודה רבה. עולותיכם, איך יהיה לנו בהפטרה השבת? עולותיכם, ספו על ספריכם ואכלו בשר, כי לא דיברתי אל אבותיכם ולא ציוויתי ביום הוציאותם מארץ מצרים לדברי עולם הזה. אם זה נקרא לקיים מצוות פסח, תהיו לי בריאים, אבל לא משנה. נגיד שאדם יוצא מהבית יומיים קודם, אז בודק, אז המשנה ברורה מכריע שלא מברך. ואומר המשנה ברורה, כשבודק בליל י' תקנו לברך על ביעור חמץ. אבל הוא מסביר, לפי שמה שהוא מוצא בבדיקתו הוא מצניעו כדי לבערו למחר. נמצא שהבדיקה הוא התחלת הביאור, מה שאין כן כאן, שלא יבערו מן העולם, ישתמש בו כשאר הימים, אלא שהוא מפנה ומביא את זה. כלומר, הרי יש כאן בעיה. אנחנו מברכים בליל י' ד' בה אנחנו מברכים אשר קדשנו אותה וצבענו על בדיקת חמץ, נכון? לא נכון. מה אנחנו מברכים? אשר קדשנו אותה וצבענו על ביאור חמץ. אנחנו לא מברכים על בדיקה. לדעת הרעה, מברכים אשר קדשנו אותה וצבענו על בדיקת חמץ. אנחנו מסכים לברך כמו הראש, אשר הגידשנו מתוותה וסימנו על ביאור חמץ. אנחנו רואים את הבדיקה כתחילת הביאור. מתי יהיה הביאור? בערך עוד 14 שעות, נכון? 15 שעות, נכון? אז יהיה הביאור, אבל זה רצף אחד. אני בודק, אני שם את זה, מסמן את זה, לוקח את זה, מייחד את זה לביאור. זה אתה יכול לעשות ברצף בהבדל של 15 שעות. אתה לא יכול לעשות את זה בהבדל של שבועיים, או של יומיים. זה מה שטוען המשנה ברורה. אתה רק בודק את הבית. על בדיקת בית, לכאורה, אתה מכשיר את הבית, לא צריכים לברך. אתה לא עושה פה שום דבר בקור ועשה. אתה מסלק חמץ, אבל אתה לא עושה גם משהו בקור. אתה לא מבאר חמץ. ממילא אי אפשר לברך. אבל גם מהמשנה ברורה וגם מהגרה, נראה על פניו, שאם אדם יוצא מהבית, נגיד שבוע לפני פסח, והוא בודק את הבית, לוקח את החמץ, שורף אותו, אז יכול לברך על ביאור חמץ. למה לא? זה גם משמעלים מהמשנה ברורה. אם הוא לוקח על מנת עכשיו לבאר את החמץ ולוקח, בודק את הבית ושורף את החמץ, יכול לברך על ביאור חמץ גם ביוד בניסן וגם בהי בניסן וגם אני ככה עניות הבנתי בנושא הזה. אינני נכנס לפרטי העניין הזה. כאן אפשר לפלפל עוד הרבה בשאלה הזאת. כאמור לרעה מברכים על בדיקת חמץ. והבדיקה מחייבת ברכה מצד עצמה. לרמה ומשום ביאור. אני חושב שבזה ניתן לתלות, לא חייבים לתלות בזה, אבל בזה למשל ניתן לתלות את שאלת המשחק שלנו עם עשרת הפירורים. כולם יודעים למה אני מתכוון, נכון? אם מה שאתה מצווה זה בבדיקה, בשביל מה אתה צריך את הפירור, אתה לא צריך את הפירורים, אתה צריך לבדוק. קיימת את הבדיקה, יצאת את החומה. אם הבדיקה היא ברכה על הביאור, אז אתה צריך שיהיו לך פירורים, נכון? אתה בודק, מוצא את הפירורים, ולמחרת שורף אותם. תגיד, יש לי חצי כיכר לחם שאני כבר מבאר אותו, אבל אתה ברכת על הבדיקה. לכן צריכים להיות פירורים, ואתה תבדוק, תראה שיש פירורים, תיקח אותם. כן? אגב, אני מקפיד בפירורים, אני לא יודע אם זה מעניין פה מישהו, אני מקפיד בפירורים שיהיה בהם כזית. שכל פירור יהיה כזית, גם יותר קל לי למצוא את זה ככה. כן, אבל לכאורה יש בזה היגיון, כי אם זה פחות מכזית, ספק אם בכלל צריכים לבאר את זה. לכן, בסדר, אני לא נכנס, יש פה עוד הרבה מאוד פרטים. שוב, הבח אמר שהברכה היא 30 יום, הפרי חדש אמר אפילו מראש השנה. יש כאן מה שאני הצעתי, כמובן רק אם הוא מבאר את זה מיד. כל זה לשיטת המשנה ברורה. אבל בבח ובתז, לא יברך על בדיקת חמץ לפני 14 מסיבה אחרת. לא כמו שאומר המשנה ברורה. המשנה ברורה הולך בשיטת הגרא בגלל שאין רצף עם הביאור. בואו נקרא את הבח. בח בתף למד ג' מופיע לפניכם. ולעניין הלכתה כבר כתב המורדכי. כאן הגענו סוף כל סוף. נתעסק גם עם פורים. כתב המורדכי.
דמפורש בירושלמי, ואפילו בקסדרה ובתקנסיות ובתי מדרשות שאורה מרובה, צריך לבדוק בליל 14, תסלח לי הבך, אבל אני מתכונן להתווכח איתו, שאורן מרובה צריך לבדוק בליל 14, אבל פי שכבר בדק ליל 13 לאור הנר, או ביום י' ג' לאור החממתם, כדי שלא תחלוק בין ביאור לביאור. אבל גם שכתב בסוד דברה מיום בתלמוד שלנו, יש הכסדרה שאורן נבדקת וכו', לא משנה כרגע. טוען הבך, לפני ליל 14 לא מברכים, למה? כי אנחנו מברכים על תקנת חכמים. תקנת חכמים היא לבדוק ליל 14. אם אתה יצאת מהבית ובגלל זה בדקת בליל 13 או בליל 12, לא קיימת תקנת חכמים, יכול להיות שתענוס ואנחנו לא נעניש אותך. אבל לברך, אתה יכול לברך רק על תקנת חכמים כפי שהיא, כלומר בדיקת ליל 14. זה שונה לחלוטין מן המשל המורה. לפי זה אם אתה בודק קודם, גם אם אתה מבאר באותו יום, אל תברך. אני דיברתי לפי המשל המורה והגרה, על פניו נראה לי שאם אתה בודק 10 ימים לפני פסח, ומבאר את החמץ, ויותר לא יהיה לך חמץ, לא שאתה מבאר את החמץ ולבוחרת אתה קונה לי פרוסת לחם ואוכל אותה. כן? אם אדם מבאר את החמץ ולא יהיה לך יותר חמץ, ולא תאכל יותר חמץ, גם לא תאכל מצה, אבל לא תאכל, לא חמץ, אבל חמץ לא תאכל מיום י' בניסן, אין סיבה שלא תברך. רגעה, זה משנה ברורה, זה בך, זה פרי חדש, כמה יהודים חשובים, אז סליחה, הבך אומר שלא, אבל הפרי חדש, וכך כותב בעקבותיו גם התז, התז הוא חתנו ותלמידו הגדול של הבך, וכך הוא כותב, יש לכם תז, משמע שהבדיקה לא מהנה ביוד ג', כיוון שקבור חכמים הזמן על ליל יוד ד', והווה כמי שבודק זמן רב קודם הפסח, וכן מסיק בהתווסף להלכה, בקיצור, מברכים רק בליל יוד ד', כיוון שזוהי תקנת חכמים. הלבוש גם כותב את זה, אבל הוא נותן נימוק. שאין נימוק, אז כמובן, מקום שהנימוק לא שייך, אז גם ההלכה של הלבוש לא שייכת, ואני קורא, המכבד את חדרו ביוד ג' בניסן, ומכוון לבדוק החמץ ולבערו, אף על פי שנשאר שלא להכין שם עוד חמץ, אף על פי כן צריך לבדוק בליל יוד ד'. דהא הכי תקול חכמים לבדוק לאור הנר ובלילה, ושלא להקדים הבדיקה קודם ליל יוד ד', שקודם לכן אין נזרים כל כך מלחסור ולהביא שם חמץ, אחר שאין האיסור מוטל עליהם כל כך. כלומר, חכמים לא סמכו על זה שלא תכניס חמץ. אני לא נעמף את זה. יש לנו מושג הלכתי, שמה שמו, תגידו לי, מקום שאין מכניסים בו חמץ, אז למה אתה גוזר לי מין גזירה כזאת, שכל מקום יש בו חשש שיכניסו בו חמץ? יש מושג שנקרא מקום שאין מכניסים בו חמץ, לא יודע. זאת מכל מקום שיטת הבך והטז, באופן ברור מאוד, מהירושלמי, שיש צורך לבדוק דווקא בליל י' שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה. נחמד. הם לקחו את זה מהרעבן, והרעבן לקח את זה מהירושלמי, בואו נבדוק מה אומר הרעבן ונבדוק מה אומר הירושלמי. נסתכל ברעבן, שאלות ותשובות רעבן, סימן זין, מונח לפניכם. בני אדם המתעתים ומכבדים את חדריהם ואת עליותיהם, בי' ב' או בי' ג' ניסן, ועם כיבודם בודקים אותם מחמץ ומשמרים שלא להכניס שם שוב חמץ. זה מה שכל המסער עושה. אף על פי כן צריכים לבודקם, לא אור לא יודע, לא עושה כלום. לך תבדוק את כל הבית שלך, את כל הארבעה מפלסים שיש לך, לך תבדוק באור ליוד ד'. בשעה שבודקים במקום אשר טלטלו שם חמץ עד עתה. וראיה מצאתי בראש פסחים ירושלמי. רבי מני ביי, חצרות שבירושלים, שאופים שם חלות תודה ורקיקי נזיר. מהו שהיו צריכים בדיקה? מה המיוחד בחלות תודה וברקיקי נזיר? מה המיוחד בהם? שיש בהם איסור נותם. זה לא שיש בהם חמץ, ברקיקי נזיר אין חמץ. חלות תודה, חלק מהם מצא, חלק מהם חמץ, אני לא נכנס. אבל יש בהם איסור נותם. ולכן אין ספק שכל לילה צריכים לבדוק שם, שלא נותרו שם חלות תודה וברקיקי נזיר, מכיוון שמה שנמצא הוא באיסור כרת. לא בגלל החמץ, בגלל הנותר. אז אני רוצה שאת החצרות האלה, כל לילה במשך השנה, אתה עורך בדיקת
בדיקת אוכל, אני לא יכול להגיד בדיקת חמץ, בדיקת מצה, לא אכפת לי, אתה מוציא משם את מה שיש. האם אתה צריך גם לעשות בדיקת חמץ? אני כבר בדקת שלא יהיו שם חלות תודה וקרקי נזיר, למה אתה צריך גם לבדוק חמץ? הוא משיב, בלא כך אינם בדוקות, הנה נותר, כלומר, אבל לא בכל יום, כשאוכלים שם חלות תודה וקרקי נזיר, בודקים מה שנותר, ושורפים אותו, דכתיב ושרפת את הנותר באש, וכיוון שנבדק ונשרף, מה צורך לבדיקה זו, מה, למה צריכים גם לבדוק חמץ? הוא משיב, רבי ידע כהדה, תנא רבי זכריה, חתני דרבי לוי, נידה חופפת וסורקת. כהנת איננה חופפת וסורקת. נידה כהנת, חופפת וסורקת, שלא תחלוק בין נידה לנידה. ההכנה מי שלא תחלוק בין ביאור לביאור. כלומר, כהנת כל לילה תובלת, נכון? מזכיר לכם מתי קוראים לשמה בערבית. כולם רואים שהכהנים הולכים לטבול. ונכנסים לאכול בתרומתם. כהנת כמו כהן, צריכים לטבול כל ערב אחרי ביאת השמש כדי לאכול תרומה. אז כהנת כל הזמן היא חפופה וסרוקה. נראה שכל יום היא תובלת. אז כאשר היא נדע למה היא צריכה חפיפה וסריקה. היא חפופה וסרוקה ועומדת בגלל היותה כהנת. אומר הירושלמי שלא תחלוק בין נידה לנידה. כל נידה חופפת וסורקת, שלא נחלוק, גזרה על כהנת לחפוף וכהנת נידה לחפוף ולסרוק. אומר גם כאן שלא לחלוק בין ביאור לביאור, למרות שבדקת את החצר מנותר, בחלות תודה וקרקי נזיר, למרות שבדקת את החצר מנותר, שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, תבדוק גם מחמץ. אומר הרמב"ן, לפיכך אור ל-14, שהוא זמן בדיקה, חל חובת ביאור לבדוק ולשאינו בדוק, הוא בודק הכל. אני לא בטוח שהייתי מגיע מכאן למסקנה הקיצונית של הבך. נכון, הוא מבדיל כאן בין יום ללילה. דבר על בני אדם ותעתים וחבדים את חדרי ותעליותם ב-י"ב או ב-י"ג ניסן. זאת אומרת, אבי ברד צריכים לבדוק אור ל-י"ד, אבל כוונה שצריכים לבדוק גם בלילה. אולי גם אפשר אור ל-י"ג, אני לא יודע. לא לגמרי ברור הדבר הזה, נניח שהראב"ן באמת סובר כמו הבך, שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, לבדוק חמץ דווקא אור ל-14. אני חושב שאפשר להתווכח על זה, ולא רק אני חושב, כנראה חושבים זה גם יהודים אחרים כמו הר"ן, ותכף אנחנו נראה את זה. עדיין אני לא קורא את הירושלמי, אבל אני רק רוצה לומר שנקרא אולי את הירושלמי, אני רוצה להגיד לכם, מהירושלמי לעניות דעתי לא עולה מה שאומר מתוכו הראב"ן. אני לא יודע מה היה כתוב בירושלמי של הראב"ן, אבל הוא כנראה דילג כמה שורות, לפחות זה יהיה מהציטוט שלו. אז אני לא יודע מה היה לו ירושלמי שלהם. אבל בואו נקרא את הירושלמי, כפי שהוא נמצא אצלנו. רבי ירמיה ביי, בתי כנסיות ובתי מדרשות. אני מבקש מכולם לזכור לפני שיוצאים לבין הזמנים לבדוק שאין להם חמץ בתאים, כן? בתי כנסיות ובתי מדרשות. מהו שיהוד צריכים בדיקה? מה צריך עלי? שכן, מה צריכים? ממתי צריכים לבדוק בתי כנסיות ובתי מדרשות? הרי לא אוכלים שם. שכן מכניסים לשם בשבתות ובראש חודש. כן? בשבתות אוכלים קוגל, והקוגל מטריות הוא חמץ או כל מיני דברים אחרים. שבתות ובראש חודש היו עושים מסיבות, מכניסים אוכל. אומרת הגמרא, מתי פשיטא ליה? אכן היא צריכה ליה? אז פשיטא, אם מכניסים שם חמץ, אז פשיטא שבתי כנסת ובתי מדרשות צריכים בדיקה. אומר, אכן היא צריכה ליה. למה צריך את השאלה הזאת? הועיל ואורן מרובה. מהו שיהיה צריך לבדקן בתחילה ביום? לאורנר. כלומר, בקיצור, תסתכלו כאן על בית המדרש ותראו, יש פה, אפשר לדאוג. מה, אני צריך פה נר? אני צריך לחכות ללילה? הבדל גדול יש בין בית מדרש לבין בית רגיל. בבית רגיל לא היו חלונות. אם היה חלון, היה איזה חלון קטן, כל הבית היה אף לולי. בית כנסת, כמה חלונות צריכים להיות? 12, נכון? כתוב, מכוונים כנגד ירושלים. יש לנו פסוקים על דניאל בעניין. אבל תסתכלו כמה חלונות יש כאן. בלי עין הרע. יש כאן הרבה חלונות, אתה מסתכל, אתה רואה את מה שזה, למה אתה צריך נר? זה השאלה של הירושלמי.
הירושלמי אומר, מה הוא צריך לבדוק בתחילה ביום לאור הנר? גם את המשפט הזה אפשר להבין בשתי צורות. באיזה שתי צורות אפשר להבין אותו? המשפט הזה בא עם הבעיה. מי ששאל את השאלה, רצה להחמיר או רוצה להקל? האם הוא רצה להחמיר? כלומר, היה לו פשוט שהועיל ואורן מרובה, אז ניתן לבדוק אותם היום. למה לא? אבל, מה אמרתי, הוא רצה להקל או להחמיר? לא זוכר. נתחיל עוד פעם. אני יכול להבין שהוא רצה להחמיר. כלומר, היה לו פשוט שמותר לבדוק בית מדרש לאור היום. תראו, מתי יש פה? מה הייתה השאלה שלו? אולי למרות שאתה בודק ביום, תצטרך גם להביא נר. למה? כי כך בודקים חמץ, שלא תחלוק מבדיקה לבדיקה. ואז באופן קצת מגוחך ופרדוקסלי, אנחנו נסתכל כאן על הרצפה, אבל נחזיק ביד נר. זאת השאלה שלו, הוא רצה להחמיר. כלומר, היה לו פשוט שניתן לבדוק ביום. אבל הוא אמר, אולי מה הוא צריך לבדקם בתחילה ביום לאור הנר? אני יכול להבין שהוא רצה, המקשה רצה להקל. היה לו פשוט שחייבים לבדוק חמץ לאור הנר. אלא מה הייתה השאלה? כיוון שאורן מרובה, אז אולי נבדוק לאור הנר ביום, כדי שנראה יותר טוב. אתם מבינים? זה שתי הבנות שונות בירושלים הן שקולות. אבל השאלה מה היה פשוט לו ומה הוא שאל. אומר נאמר רבי יוסי בי, חצרות שמותלות שאוכלים שם חלות, קראנו את זה כבר, מה המשמעות? הופכה שלא תחלוק בין ביאור לביאור. ניתן ללמוד את זה בשתי צורות. לאור שתי הצורות שהבאנו קודם. דבר אחד ברור, התרצן או מי שבא וענה לו תשובה, החמיר עליו. אם השאלה הייתה להחמיר, אז הוא אומר לו, אתה צודק, צריכים להחמיר, כשאתה בודק ביום, תבדוק לאור הנר. למרות שזה נראה מגוחך, כשאתה בודק ביום, תבדוק לאור הנר. אם הוא רצה להקל, להגיד, אולי, אני יודע שבודקים לאור הנר, אבל אולי תתיר לי גם ביום, אז מה הוא אמר לו? שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, אתה חייב לבדוק בלילה. אתם מבינים? בינתיים כמה הבנות יש לי בירושלמי? בינתיים? כמה הבנות? שתיים, שלוש. בינתיים יש לי שלוש הבנות. תכף נגיע גם להבנה הרביעית. מה עם שלוש ההבנות? הרעבן, כמו שהבין אותו הבך, אני לא בטוח שכך צריכים להבין את הרעבן, אבל אני לא רוצה להתווכח עם הבך. הרעבן, כפי שהבין אותו הבך, שלא תחלוק בבדיקה לבדיקה, מה המשמעות? רק בלילה, ורק לאור הנר, ורק אור ל-14. כל דבר שהוא לא אור ל-14, לא קיים. נכון? ככה הבין הבך וככה זה. לדבר הזה בירושלמי, כפי שהוא מופיע אצלנו, אין שום מקום. איפה נאמר כאן? מישהו רואה פה את המילה 14? אפשרות שנייה בחומרת המים? רק בלילה? רק לאור הנר? אבל גם בלי 14. אתה רוצה לבדוק אור ליוד ג'. כלומר, הוא שאל שאלה וביקש להקל, אולי בגלל שאורם מרובה. אז תרשה לי לבדוק לאור הנר ביום? אמר לו, לא, שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, רק בלילה. ויש אפשרות שלישית, ואני חושב שהיא פשט הירושלמי, שבאמת בתי כנסת הועיל ואורם מרובה, ודאי עדיף לבדוק אותם ביום. אלא מה הייתה השאלה? גם ביום אתה מצריך אותי נר? הוא אמר, כן, שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, גם ביום אני מצריך אותך נר. אבל אז תבדוק בתי כנסיות ובתי מדרשות גם ביום, אבל תחזיק נר. כדי שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה, תחזיק נר. בסדר, תחזיק, מה יכול להיות? תחזיק נר, תחזיק פנס. אם אני אזכור, אני גם אדליק אותו. כן? אבל אני מדבר מן הבחינה העקרונית, שלוש הבנות, אחת של הבח היא הקיצונית ביותר לחומרה,
שנייה בינונית, אני חושב כמו ההבנה המקילה, ותכף נראה שיש גם אפשרות רביעית, והיא עוד יותר מקילה אפילו ממה שאני אמרתי. הגרא והפרי חדש, לא הבאתי זה כדי שלא יהיה לנו משובח מדי, הבינו שפשוט צריך לכוון לשם בדיקת חמץ. מה זאת אומרת? מדובר שם בחצרות שבירושלים, למה הוא מכוון לשם בדיקת נותר? שלא תחלוק בבדיקה לבדיקה, אתה צריך לכוון לשם בדיקת חמץ. כלומר, צריכה להיות כוונה לבדוק לשם חמץ, אבל כמובן זה הדבר היחיד שנאמר בירושלמי. הירושלמי לא התייחס לשום גזירה אחרת, ואז ממילא פשט הירושלמי, בתי כנסת, בתי מדרש, הועיל באורה מרובה, תבדוק אותם ביום. אתם מבינים שמה שאני טוען, שמה שאצלם בתי כנסת ובתי מדרש, היום זה גם הבתים שלנו. תבדוק אותם ביום. תחזיק נר. דעת הגרא, אפילו זה אין צורך. בשיטתנו, תבדוק ביום, תחזיק נר. אבל בואו נראה גם את שיטת הביניים. והיא שלדעת הירושלמי, אתה צריך לבדוק דווקא בלילה. אבל לא נאמר דווקא 14, 14 לא נזכר בירושלמי. בואו נראה את הר"ן. יש לכם הר"ן. תסתכלו בו. דהתם בירושלמי משמע, שאם בא להקדים ביום י' ג', אינו רשאי. דאמרין אתם, ולמה בלילה? אמר רבי יוסי, הם בדיקת הנר יפה, אלא בלילה. ואמרין אתו, מבואות אפלים, מהו לבדקה מתחילה ביום לאור הנר, מלאון דרבנן אמרו, שרגה לו, כמה נהר בלילה, מה נהר בממה, הנר מאיר יותר טוב בלילה. בואו נגיד, לי זה קצת נשמע כמו דבר אגדה, באמת נר מאיר יותר טוב בלילה מאשר ביום. אני מבין שצריכים לבדוק בלילה, כבר שאם אתה בודק בנר ביום, אין לך שום אינדיקציה אם אתה בודק באמת לאור הנר. או שאתה בודק כי אתה רואה את זה. אתה לא יודע עד איפה הנר מאיר. אתה מחזיק נר. נו, הנה, אני מחזיק נר ואני בודק כאן. הנה איך זה, אני מחזיק נר. בלילה, אתה יודע בדיוק שאתה בודק לאור הנר, בגלל שאין לך אור אחר. אז אתה יודע שאתה בודק לאור הנר. בסדר, אבל מכל מקום הוא אומר כאן, ואמרים לתום, מהת המפורות האפלים, מהו לבדקם בתחילה לאור הנר, מלאון דרבנן, שרק את הלכם לא מהנר בלילה, מהנר ביממה, וכולי, הלקח, רב נחמן בר יצחק, אחי כמה, בשעה שבני אדם יוצאים בבתיהם, שהם פנויים, בשעה שאור הנר יפה לבדיקה, כדמרים שאור מפיק בלילה יותר בני יום. לפיכך, אם בא להקדים לבדוק ביום י' ג', אינו, לאור הנר, אינו רשאי. מה משמע מהר"ן? אתה לא רשאי לבדוק ביום י' ג', אבל מה אתה כן רשאי? לבדוק בליל י' ג', כיוון שלאור הנר, וזה בלילה, אתה עומד בכל התנאים. הר"ן לא מזכיר בשום מקום שהתקנה היא דווקא בי' ד'. אתה יכול לבדוק גם באור לי' ג', אור לי' ב' וכל הדברים האחרים. שוב, כאן יש לנו בעל המאור, מביא את הירושלמי, הוא אומר לכם את מה שאמרנו מקודם בירושלים, כשאני הסברתי את הברייתא במחילתא האחרת, דתניא אין בודקים לאור החמה. לא תימא, אני קורא את בעל המאור, הנמילה בי' ג' שיש לו לבדוק ליל 14, אלא אפילו ב-14, מפורש בירושלמי, לא לאור החמה, וכי יש חמה בלילה, אלא תיפטר בשלו בדק. לא בדק, כלומר, הגיע 14 בדיעבד, אז צריך לבדוק לאור הנר. אדם אמר אפילו ביום, צריך לבדוק לאור הנר. טוב, המלחמות לומד כמו הר"ן, אנחנו נקצר, וגם המורדכי הבין את הראב"ד, את הראב"ן, שהיה לי אומץ להתווכח עם בך בהבנת הראב"ן, זה בגלל שאני ידעתי שהמורדכי נותן לי רוח גבית. וכך אומר המורדכי, סימן תף קוף למדהי, אמרינן בירושלמי בתי כנסיות ובתי מדרשות, מהו שהם צריכים בדיקה? מה צריך על הזה, מפני שמביאים שם חמץ בשבתות וראשי חודשים? ותהיה פשיטלן? אכן צריך עליהם. די שאמרו הורה מרובה, מהו שיהיה צריך לבדקו מתחילה לאור ביום לאור הנר, ומסיק שלא לחלק בין ביאור לביאור, צריך לבדוק בלילה לאור הנר. מה הוא לא אומר? מה הוא לא אומר? צריך לבדוק בליל י' ד', את זה הוא לא אומר. את העניין של י' ד' הוא לא מזכיר, אלא רק צריך לבדוק בלילה לאור הנר, וגם אם כיבדו ואותו הבית קודם לכן, אפילו רק צריך לבדוק שלא לחלק בין בדיקה לבדיקה. וכאן יש שתי מילים חשובות, ומה הן? וכן פסק ראב"ן. כלומר, גם בראב"ן הוא לא מבין דווקא ליל י' ד', בניגוד לבך. יכול להיות גם בלילות אחרים, אבל שיהיה בלילה. שוב, אני רוצה שנראה את כל הירושלמי.
נראה את כל הירושלמי, אחד לאחד, את כל הפרטים, יש כאן המון פרטים בירושלמי, והם חשובים מאוד, תסתכלו בירושלמי הארוך שמופיע לפניכם. למה לאור הנר? אמר רבי שמואל בר יצחק, מפני שהנר בודק כלשהו. מה פירוש שהנר בודק כלשהו? הנר בודק גם בחורים וסדקים. לכן צריכים לבדוק לאור הנר, לא לאור חמה, שאור חמה משאיר לך חורים וסדקים, כל מיני מקומות מתים כאלה, נר בודק בכל מקום. למה בלילה אמר רבי יוסי שאין בדיקת הנר יפה אלא בלילה? רבי מנה אמר, לא אמר כן, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם לחוקת הלום, שיהיו היום והלילה משומרים. כלומר, למה בלילה? לא בגלל שנר יותר טוב בלילה, אלא למה צריכים לבדוק בלילה? כדי שכל י' ד' יהיה משומר. אבל מה משמע מרבי מנה? שאם תרצה לבדוק ביום י' ג', תבדוק ביום י' ג'. העיקר שי"ד יהיה משומר. כלומר, כבר בירושלמי אנחנו מוצאים את המחלוקת. האם אור ל-14 בודקים את ה-15 אור הנר, כיוון שכבר הגעת לי"ד וי"ד צריך להיות משומר? אבל היה מותר לך לבדוק בי"ג ביום, או שביום לא טוב, כיוון שאור הנר טוב רק בלילה מכל הסיבות שאמרנו, זו אם כן מחלוקת בירושלמי. כן, ויתחיל ב-13, ויהיה היום הלילה משומרים, אוף, איתלי כעד, אמר רבי יוסי, ויתחיל אור ל-13, כלומר, גם הוא מסכים בסופו של דבר למסקנה, כרבי יוסי, שאור הנר יפה לבדיקה דווקא בלילה, ויתחיל אור ל-13, אם קיני, יבדוק אפילו מראש קודש, זה כבר אמר. אמר רבי יוסי, מתנית אמרה שבדיקת היום בדיקה, בדיקת היום בדיקה, דתנין הרבי יהודה אומר, בודקים אור ל-14 ו-14 שחרית ובשעת הביאור. לא סוף דבר רבי יהודה, אלא אפילו רבנן. דתנין, חכמים אומרים, לא בדק אור ל-14, יבדוק ב-14. כלומר, ניתן לבדוק גם לאור החמה. וצריך לבדוק לאור הנר. אפילו ביום צריך לבדוק לאור הנר, זו שיטת הירושלמי. אין בודקים לא לאור החמה ולא לאור הלבנה ולא לאור הכוכבים, אלא לאור הנר. ניחא לא לאור הלבנה ולא לאור הכוכבים, אלא לאור החמה, וכי יש חמה בלילה. אני אמרתי, הכוונה בשעה של האור האחרון, הדה אמרה אפילו ביום צריך לבדוק לאור הנר. לא סוף דבר בית שאין בו אורה, אלא אפילו בית שיש בו אורה, אפילו ביום צריך לבדוק לאור הנר. רבותיי, כאן אנחנו מטילים את הפצצה. שמתם לב למשפט האחרון? שימו לב, עוד פעם נקרא אותו. לא סוף דבר בית שאין בו אורה, כמו הבית שתארתי שם בחרן, בית בלי חלונות, בית עם איזה חלון קטן וכדומה. בית כזה אין אור, ודאי צריכים לבדוק לאור הנר, ודאי צריכים לבדוק בלילה. כי אם אתה תבדוק ביום לאור הנר, אתה לא יודע עד איפה גבול הנר מגיע, אתה תסתכל על האפלולית, אתה לא תראה כמו שצריך, אתה תשלה את עצמך שאתה רואה, ואתה לא תראה באמת, והבדיקה איננה בדיקה טובה. לא עושה דבר בית שאין בו אורה, אלא אפילו בית שיש בו אורה, בית שיש בו חלונות גדולים, בית מאיר, כמו המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אפילו בית שיש בו אורה, אפילו ביום צריך לבדוק לאור הנר. מה משמע? פשטות הירושלמי, אפשר גם להבין אחרת, אבל מה משמע מהירושלמי? שבית שיש בו אור, מותר לבדוק אותו ביום. בלבד שתבדוק לאור הנר, שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה. וזה בדיוק כמו שאנחנו למדנו בירושלמי לגבי בתי כנסיות ובתי מדרשות. משמע לי שהירושלמי וזה, את הפשורה הזאת בירושלמי, אף אחד איננו מביא משום מה, אבל נדמה לי שפשטה ברור מאוד, אפשר גם להבין אחרת, פשטה ברור מאוד, הירושלמי מתיר לבדוק בבית שיש בו חלונות גדולים עם אור, מתיר לבדוק ביום ובלבד שתבדוק לאור הנר שלא לחלוק בין בדיקה לבדיקה נקודה. אבל זה להטיל פצצה, זה בעצם אומר שמותר לנו לעשות היום המון דברים. כי הרבה יותר נוח לבדוק ביום מאשר לבדוק בלילה, שיש לך אור אמיתי. מבואות האפלים, אני ממשיך לקרוא בירושלמי, מהו שיהיה צריך לבודקן בתחילה לאור הנר? רבותיי, כבר חומרה גדולה, נו, נתחיל לבדוק מבוי. תתחילו, רבותיי, כל אחד יעשה את הניסיון הזה הלילה. כל אחד ייקח על עצמו איזה רחוב באלון שבות ויבדוק אותו לאור הנר. תגידו לי, מה אתם אומרים על זה? קחו רחוב, אחד הרחובות, חוב השיירות. נסו לבדוק את החוב השיירות לאור הנר. תגידו לי כמה הספקתם. זה הרי דבר בלתי אפשרי. מהו שיהיה צריך לבדוקה בתחילה לאור הנר? כלומר, דווקא בלילה מלהון דרבנין אמרנה
לא כמה דו מנהר בלילה, מנהר ביממה. דאמר רבונה, כדבינן ארקין באילן בוטיטה, דסידרה רבה, היו מדליקים עלינו נרות בשעה שהיו קיים, היינו יודעים שהוא יום, בשעה שהיו מפיקים, היינו יודעים שהוא לילה. אתם שומעים? אני לקחתי פה אנשים לטיול פעם, לקחתי אותם לתל מעון, ראינו את בית הכנסת במעון, יש שם מנהרות מילות, מתוך בית הכנסת, שהיו באים הרומאים, היו נמלטים לתוך המערות, אתה נכנס פנימה, מוריי ורבותיי, זה חושך, שאתה לא יודע מתי יום, מתי לילה, ככה אנשים חיים. לא ידעו מתי יום, מתי לילה, אבל אנחנו צריכים לדעת, מתי להתפלל שחרית, מתי להתפלל ערבית, איך ידעו? שעון גם לא היה להם, איך ידעו? אז יש שיטה של רבי יוחנן בן זכאי. איך רבי יוחנן בן זכאי ידע את השעות כשהכניסו אותו שם לאיזה כלא כזה שאי אפשר לדעת מתי יום, מתי לילה? איך רבי יוחנן בן זכאי ידע? הוא פשוט כל הזמן שינן את הלימוד ולפי זה הוא ידע את השעות. מבינים את העיקרון? הוא ידע שהוא לומד נגיד 7 משניות בשעה. אז הוא ידע שאם הוא למד 70 משניות, זאת אומרת שעברו 10 שעות או משהו כזה. כלומר, על פי זה הוא ידע את הדבר הזה וכו' וכו'. כן, סיפר לי פעם פרופסור שפרבר, היה נוסע לבר אילן עם פרופסור שאול ליברמן, התוספת. כן. פרופסור שאול ליברמן לא היה מסתכל על הדרך, לא ראה כלום. היה אוטובוס נוסע והיה שם איזשהו עיכוב גדול, האוטובוס עמד שם איזה 3/4 שעה בדרך, רבי שאול ליברמן לא הפחיד בזה בכלל, הוא אפילו לא שם לב. אפס ממשיכים לנסוע ופתאום הוא שואל את פרופסור שפרבר, למה היום הנסיעה כל כך ארוכה? הוא לא שם לב שהאוטו עצר למשך חצי שעה. אז הוא אומר לו, על פי מה אתה יודע שהנסיעה ארוכה יותר? הוא אומר לו, הספקתי יותר משניות. רואים? הוא פשוט כל הזמן היה משנה משניות. הוא הספיק יותר משניות, הוא הספיק הרבה יותר משניות, הוא אמר, למה הנסיעה כל כך ארוכה? אז זה מעניין, אז זה היה השעון של רבן יוחנן בן זכאי, הוא שואלים אותו מה השעה, לפי מספר המשניות שהוא למד, הוא ידע להגיד מה השעה. אבל הייתה ירידת הדורות, ובתקופת רב הונא לא ידעו, אז מה עשו? הדליקו נר. כשהנר דלק חזק, ידעו שזה לילה, כשהנר דלק לא כל כך חזק, ידעו שזה יום. לפי זה אמרו קריאה שמע. בסדר. רבי ירמי הבאי, זה כבר למד בתי כנסה, ואתה נשאול מהם שהיו צריכים בדיקה, מה צריכה וכו' וכו', הועיל והוא רם מרובה. מהו שהיו צריכים לבדור, זה כבר כל זה ראינו, דיברנו על זה, אבל נומני שמשפט החידוש בירושלמי הוא מה שהיה כתוב קודם. שוב אני קורא את המשפט הזה. לא סוף דבר בית שאין בו אורה, שאתה צריך לבדוק בלילה לאור הנר. אפילו בית שיש בו אורה, אפילו ביום צריך לבדוק לאור הנר. פשטות הדברים, אתה יכול לבדוק אותו ביום, תבדוק לאור הנר. וזה נדמה לי מה שעולה פשט הירושלמי בדברים האלה. הרעבן השמיט את כל שאלת הירושלמי על בתי כנסיות, הוא לא מביא את זה, ואולי זה לא היה בירושלמי שלו, ואז הוא הגיע למסקנות שהוא הגיע. אמרנו כבר את המורדכי בעניין הזה, והמשנה ברורה מכריע, אני אקרא בסמן תל"ג סעיף קטן א', מכריע כמו הבנת הר"ן במורדכי, לפחות בדיעבד. אם בדק בליל י"ג, לא צריך לבדוק עוד פעם בליל י"ד. אבל זה בדיעבד משמע בגלל הברכה, כיוון שתקנו ברכה רק לליל י"ד, אבל ככה יכול לבדוק לכתחילה גם בליל י"ג, ואני קורא את הלשון שלו. סימן תף למד ג' סעיף קטן א', אכן אם בדק בליל י"ג, לאור הנר שבלילה, לאור הנר, שבלילה אור הנר יפה לבדיקה ונזהר היטב שלא להכניס חמץ, אין צריך לחזור ולבדוק. כן הסכימו רוב האחרונים, הוא רוצה להחמיר על עצמו, לחזור ולבדוק, על כל פנים לא יברך. טוב. כאמור, אם אני לוקח את הירושלמי, על פי עניות הבנתי, זאת כנראה הבנת גם בעל המאור, אני לא נכנס לזה. משמע ניתן לבדוק מקומות מוארים, ניתן לבדוק ביום, אבל תחזיק מהם. אבל כיוון שרוב הפושקים לא למדו כך בירושלמי, אז מה, אני אלך להקל, אני צריך ללכת להקל, למצוא דברים נוספים. אני רוצה להביא אותנו לבדיקת חמץ ביום, הבנתם את זה. אני קורא בדף ח' את הסוגיה של אכסדרה. כן, היי אור החמה, היחידמי. כלומר, הבבלי שואל, אין בודקים לא לאור הלבנה ולא לאור החמה, מה ששאל הירושלמי, וכי יש חמה, וכי יש חמה בלילה, זה מה ששואל הבבלי, היי אור החמה, היחידמי.
אומרת הגמרא, אלא באכסדרה. האמר רבה, אכסדרה לאורה נבדקת. כלומר, משמע שאכסדרה מותר לבדוק אותה באור הטבעי שלה, שהוא אור של יום. מה זה אכסדרה? זאת השאלה שאני כרגע רוצה לשאול. מה זה אכסדרה? רש"י אומר לאור שלה נבדקת, אין צריך להביא לאור הנר בלילה, אלא בודקה ביום. מהי אכסדרה שבודקים אותה ביום? גם הריף, אגב, אומר, גם לכתחילה, אומר הריף, אכסדרה דנפיש נהורה, בודקים אותה אפילו לאור החמה. הרמב״ם אומר, אבל אכסדרה שאור הרב, אם בדקה לאור החמה דיו, הכסף משנה מנסה לדייק מכאן שזה רק דיעבד, לא לגמרי ברור לי הדבר הזה, ומסתימת ההגאות מימוניות, משמע לי שזה גם לכתחילה, אינני נכנס לדבר הזה יותר. המשנה ברורה אומר דיו, גם לשון השולחן ערוך, אם בדקה לאור החמה דיו, לעניין אם מותר לבדוק ביום י' ג' לאורה לכתחילה אסור, אלא צריך להמתין לליל י' ד'. בדיעבד נראה, דיין צריך לבדוק שני. כלומר, דעת המשנה המורה גם כן מתיר את זה בדיעבד בלבד, אבל יש פוסקים שמתירים את זה גם לכתחילה. אני חוזר, מה זה הגדרת אכסדרה? זאת מחלוקת בעירובין, הבאתי לכם שם את המקורות, לגבי מושג שנקרא פי תקרה יורד וסותם. יש לי תקרה, יש לה איזשהו עובי מסוים, נגיד טפח, פי תקרה יורד וסותם, כאילו יש לי קירות עד למטה, לעניין טלטול וכדומה. אז רש"י אומר, כי לייטלי באכסדרה בארבע, במקום צריך לעשות ארבע מחיצות בסתימת פי תקרה יורד וסותם, כגון אכסדרה. כלומר, מה זה אכסדרה לדעת רש"י? מקום שיש תקרה ואין קירות. איך יכולה להחזיק מעמד תקרה בלי קירות? עמודים. זה נקרא אכסדרה. וכך אומר המגן אברהם, סימן תף למד ג' סעיף קטן ב' ואכסדרה היינו שבנויה על גבי העמודים ואין לה כותל. אבל התוספות שם, רים, לכך נראה לרי דסתם אכסדרה יש לה שלוש מחיצות. כדי אמר בלא יחפור, העולם הזה לאכסדרה הוא דומה. דירוק צפונית אינה מסובבת. ולעית לשמואל פי תקרה יורד וסותם, אני לא קורא עכשיו את כל העניין. לדעת תוספות מה זה אכסדרה? שלוש מחיצות. אתם שומעים מה אני אומר? מה זה אכסדרה לאורה נבדקת? אם יש שלוש מחיצות ואין מחיצה רביעית, זה מספיק אור כדי לבדוק חמץ. לא נר ולא שום דבר. גם המשנה ברורה פוסק כמו התוספות. פלא עצור, רבותיי. ראיתם פעם שהמשנה ברורה הוא המקל, אבל האמת היא שכמעט כל הפוסקים כמו תוספות. רש"י הוא שיטת יחיד. ריף, ראש, וכולם כמו תוספות, אבל משנה ברורה פוסק להקל, והכסדרה הוא מקום שיש לו ג' דפנות וקירוי ואורה רב על ידי דופן רביעית שפתוחה לגמרי. כלומר, אם יש לנו דופן רביעית שפתוחה לגמרי, אפשר להקל. תגידו לי מה זה מעניין אותנו, אין לנו דופן רביעית פתוחה לגמרי. אבל כאן יהיה מעניין לקרוא את הפרי מגדים, שמבדיל בין הלשונות של הפוסקים. השולחן ערוך אומר, בבית יוסף, אומר, אכסדרה נבדקת לאור החמה. השלטי גיבורים אומר, אכסדרה נבדקת לאור היום. מה ההבדל בין אור החמה לאור היום? אור החמה זה, תסתכלו על החמה כאיזה מין זרקור פנס שמאיר לכם פנימה, כמו שתארתם מקודם בחור הזה, בבית בחרן. החמה מאירה עם קרני הפנימה. אור היום, תנו לי נפקמינה, שמופיע בפסקים. עננים, יום המעונן. האם ביום המעונן אכסדרה נבדקת או לא? אם זה לאור חמה, אין אור חמה. וכי יש חמה ביום מעונן? נשאל בלשון הירושלמי. אבל אם זה לאור היום, אור יום, יש גם ביום מעונן. אני קורא את הפרי מגדים, הפרי מגדים מעניין. יש לכם? ובשלטי גיבורים בודקים לאור היום, אף שאין חמה שמכוסה באבין. משמע אף בחלון די לאור היום, שאין כן, לא, לא, אולי זה תוספת שלי? אז הייתי צריך לעשות את זה ברשום אצלכם על הפער הזה? אני לא בטוח, אני צריך לבדוק אם זה רשום שם.
אבל מכל מקום, אם אתה אומר שזה אור היום, מה שאין כן להמחבר לאור החמה, משמע שזורחת. ומשמע כי דווקא ערובה בגג, ששם זורח בכוח ולא מהצד. כן, הוא כותב את זה. משמע אף בחלון די לאור היום. והוא הדין החסדרה בעוד בית שאין כותל כלל. אם לא כן, הווה כחלון. ואף שרוח רביעית פרוץ לגמרי, באפשר. ממש מה, מאפרים גדים, רוח רביעית פרוצה לגמרי, זה לא חייב להיות. גם חלון גדול, אתה יכול לבדוק? לא, אם זה אור היום, אתה יכול לבדוק. כלומר, לבית המדרש כאן, יש דין של החסדרה. יש פה, תראו כמה חלונות, תספרו. הרבה. הוא מאפרים מגדים משמע שלאו דווקא עם רוח רביעית פרוצה לגמרי, גם אם יש חלון גדול. אם הגרסה היא כמו השבטי גיבורים אור יום, שמועיל באור מעונן, למה שלא תבדוק ביום? אני אמרתי, זה גם ענן סעדה, לדעתי זה שיקול הלכתי. ענן סעדה שאנחנו עכשיו יכולים כאן לבדוק חמץ, יותר טוב מאשר בלילה לאור הנר. אבל משמע שהדבר הזה הוא דבר אפשרי, ואז אנחנו נוכל לבדוק גם ביום. אני קורא בשולחן ערוך הרב, זה בעל התניא, במה דברים אמורים בחדר מקורה, שיש לו דלת מחיצות, ואין אור החמה נכנס לתוכו, אלא דרך חורים וחלונות. אבל חדר שאין לו אלא ג' מחיצות, אבל בי שהוא מקורא, אני אקרא אקסדר, כמובן שאורו רב מאוד יכול לגדול לך תחילה, ביום בלא אור הנר, אפילו ביום מעונן, לכאורה המסקנה, נגיד יום לא מעונן. וכל החלונות פתוחים. למה? שלא תבדוק. אני לא יודע, אני הייתי נוטה להקל בזה, אבל לא מצאנו בדבר הזה, את הדבר הזה מפורש. ולכן אני הולך עכשיו לפתרון שלישי. פתרון אחד אמרנו, לאור הירושלמי, בתי כנסיות, בתי מדרשות, חדר שאורו רב, מה שהוא אומר. כל הדברים האלה ניתן לבדוק לאור היום, רק תחזיק נר. הבאנו דין אכסדרה. דין אכסדרה משמע שיש פוסקים שאומרים, אפילו חלון גדול, אפילו עם הדופן הרביעית, לא פרוצה לגמרי. שוב, זה מיעוט פוסקים, אבל זה יכול להוות לי עוד סניף להקל. אני עכשיו הולך לדבר שלישי, לקולה שלישית, איך ניתן לבדוק חמץ. אומר השולחן ערוך, סימן תף למד ג' סעיף י' א', המכבד חדרו, נו, רבותיי, להם היה חדרים, לי יש בית, מה אני אעשה? המכבד חדרו בי' ג' ניסן, הוא מכוון לבדוק החמץ ולבר הרוב, נשאר שלא להכניס שם עוד חמץ, אף על פי כן צריך לבדוק בליל י' ד'. לא עזר לי שום דבר. אבל בואו נראה את המקור שלו. המקור שלו בבית יוסף זה תרומות הדשן. יש לכם. שאלה. הרבה בני אדם נוהגים לתעתע ולכבד כל חדרי ביתם, שניים או שלושה ימים קודם י' ד' וביום י' ד' מניחים שלושה או ארבעה פתיתים במקצת חדרים, וכשבודקים עושים את אלו הפתיתים שנראו בני ביתם, מפסיקים שוב לבדוק, שפיר דמי עוליו. תשובה. יראה דמית דפשיטה דלאו יאות אינון אבדה. ובגמרא כתב בעדת הם כיבדו ותעיתו את הבית קודם לכן, אפילו אחי צריך לבדוק. אלו בכיבוד לחוד לא סגי. אבל גם דמסיקה אתה משום שלא לחלוק בין בדיקה לבדיקה. ואיקה לימי מרדהיך דעביד בדיקה כלשהי באור י' ד' דעי אחר כך בכיבוד, דמאשתה לא תחלוק בין בדיקה לבדיקה. שברה מעניינת. מה זה שלא תחלוק בין בדיקה לבדיקה? שתקיים את תקנת חכמים לבדוק אור ל-14 באור הנר. אבל חכמים לא אמרו בודקים את כל הבית. מה אמרו? אור ל-14, בודקים את החמץ לאור. תשאיר לעצמך פינה, דלת על דלת, שאותה אתה בודק לאור הנר, אור ל-14. ולכאורה את שאר הדברים, מה אתה עושה? די בכיבוד. תנקה, כמו שצריך. תשאיר לעצמך פינה לקיים את תקנת חכמים, ותקיים את זה שם. ככה משמע מתחומות הדשא. אפשר כמובן להתווכח את זה, אנחנו יש שער ציור מקשה על זה. אבל מהתרומות הדשא וגם מהמגן אברהם בעקבותיו, משמע שבאופן עקרוני זה טוב. אבל תרומות הדשא דוחה את זה מסיבה אחרת. מכל מקום כתב נע מטעם אחר. דכיבוד לחוד לא סגי משום דילמה משתכח בגומה. אם אתה תכבד, החמץ ייפול פשוט לתוך גומה. אני מזכיר לכם, לא היה להם רצפת קרמיקה. הרספה שלהם הייתה אפר, ויש שם כל מיני גומות. תתכבד, זה ייפול לגומה, זה יחסה, זה קצת אבק, לא תראה את זה. גמרנו. צריך לבדוק, לא רנר. אם כן, במה יצאו חדרים מחובת בדיקה. ואף כן להקל במצווה הזאת, אחמור רבנן טובה, וצריך לבדוק בדיקה גמורה לחורין ולסדקין בכל חדרי הבית שמכניסים בערך חמץ. נו.
ואם אצלנו אין מומות, ואם אצלנו אפשר לבדוק חורים וסדקים גם ביום, ואם אני מכבד את הבית כולל חורים וסדקים, ואני משאיר לעצמי פינה שלא תחלוק בבדיקה לבדיקה לבדוק אותה אור ליהוד הלד, לכאורה זה בסדר. אני יודע, ברור שהמסקנה תמועה, לכאורה בואו נראה את המגן אברהם, בתף למד ג' המכבד חדרו, ויש נוהגים לבדוק אחר כך רק מקצת חדרים, ולא יעוט אבני, ואף אגב דה במורדכי מסיק קטן דלומיין לבדיקה שלא לחלק בין בדיקה לבדיקה, זה הירושלמי, אם כן איקה למאמר דהיך דאביד בדיקה כלשהו, באור י' סגי אחר הכיבוד, כלומר נבדוק רק מקום אחד, מקום אחר כתב עוד טעם, נביא את התרומות הדשן, כן? מי הוא אם בדק החסדר לאורך המה יצא, ומכל מקום צריך לבדוק על כל פנים חדר אחד בלילה שלא לחלק בבדיקה לבדיקה. הוא אומר זה למסקנה. אם אנחנו נפתור את הבעיות של איש תקח בגומה, נצליח לפתור את הבעיה הזאת, תשאיר לעצמך חדר אחד או פינה אחת, לבדוק אותה בליל י' לאור הנר, והכל בסדר. שוב, שער הציון חולק על זה. תקלו לי, יש לכם שער הציון? לא, אני אקריא. כן, אומר, גם דין זה נור, הוא כל כך, יש לו מה שלא תחלוק היה על כל הבית, ולא רק על פינה. אבל בדיעבד בשערי תשובה, מקל בזה. וכתוב בשערי תשובה, תף למד ג' ב', לכן מקילים המוני עם לבדוק דרך העברה בלי חיפוש היטב וחורים וסדקים, לפי שתחילה מכבדים ורוחצים מנקרים הכל היטב, ואפילו רוחצים ומנקרים על ידי הקום. מסתברא שנאמנים הנקיות הקפדה ולא מהר אין אפשר, וכן כתוב בשו"ת שבסוף חידושי מעריש, כלומר, יש מקום להקל. אז יש לנו כבר כולה שלישית, כולה ראשונה זה הירושלמי. כולה שנייה זה אכסדרה, אם ניקח את מה שאומר הפרי מגדים על חלון. כולה שלישית, זה שוב, התשלובת הזאת של תרומות הדשן, מגן אברהם, שערי תשובה, תשאיר לעצמך פינה אחת לבדוק אור ליהוד הלד, וכל השאר תסמוך על כיבוד וניקוי וחזקה, שזה נקי כמו שצריך, אם אתה בודק גם חורים, סדקים, ואין לך גומות ברצפה. כן. בכל הדברים האלה לא נחה דעתי, ולכן אני הולך לשער רביעי, ואפשר להגיד אחרון. והוא מה שעולה בגמרא בפסחים מדפיו, המפרס והיוצא בשיירה, קודם 30 הזוג לבאר, וכולי, וכאן מדמה את זה הגמרא לעושה ביתו אוצר. קודם 30 יום אין זקוק לבאר, עכשיו כמו מבואר, תוך 30 יום זקוק לבאר. מה זה זקוק לבאר? ומי אמר שלא נכנס חמץ אחר כך? לא, פגידות מקום שאין מחזיק בו חמץ. נזכיר לכם גם את שתי שורות במרתף. אנחנו צריכים לבנוק רק מקום שיש חשש, ששמש הולך לשם באמצע אוכל להביא חבית יין. אבל אם יש מקום שאין מחזיק בו חמץ, לכאורה המקום הזה פתור. מי בדיקה? אצלי בבית יש חדרים, אני לא אומר שלעלות שם חמץ. מקום שנמצא את הספרייה שלי, אני לא אומר שלעלות שם חמץ, לא אוכלים שם נקודה. כל השם. ממתי מתחיל מקום להיות מקום שאין מכניסים בו חמץ? שמשום כך הוא לא יזקק לתקנת חכמים בבדיקה. לכאורה מה היינו אומרים? נכון? אם בדקתי את הכל, בלי נר, מנקתי כמו שצריך, איזשהו חדר, סגרתי את החדר והודעתי שזה מקום שאין מכניסים בו חמץ, אני לא צריך לבדוק אותו עוד פעם בערב פסח. לגלות לכם סוד, אנחנו נמצאים היום 33 ימים לפני פסח, נכון? שני שליש מהבית שלי כבר בדוק. שני שליש מהבית שלי כבר בדוק. הופך להיות מקום שאין מחזיקים בו חמץ, כולל חלק מארונות המטבח, שם מדבקה, פה לא נכנס חמץ. ואז במשך 30 יום, זה כמו הוצאה, כלומר זה מקום שאין בו חמץ. בואו נגיד ככה, זה לא טוב בדיקה בכלל. ככה אני פותר את הבעיה, כשזה לא כך מעשי. מי יבדוק חמץ לפני פורים חוץ ממשוגע כמוני? אבל כאן מצאתי, וזה אבותיי, משהו שמצאתי ואני שומר אותו בכיס שמאל, ואותו אני מוכר לכם רק תמורת תשלום. זה דבר, הוא תגלית, תגלית מבחינתי, תגלית גדולה, אני לא נותן אותו בחינם. וזה העתקתי לכם יד ביד בגלל שזה מופיע בפרויקט השו"ת, חוכמת שלמה יש לכם? כן?
עכשיו אתם תראו כמה שלמה באמת היה חכם. מי יקרה חכם ומי יודע פשר דבר. בואו נראה את חוכמתו של שלמה. כאן זה כמובן המהרש"ק, רבי שלמה קלוגר. נראה לי דווקא ביוד ג' ניסן או ביוד ב' ניסן. אבל אם כיבדו שלושה ימים קודם, אז בג' ימים הווה חזקה, ונעשה כמקום שאין מכניסים בו חמץ ואין צריך בדיקה. ולמה יגרה ממקום שאין מכניסים בו חמץ אם כבר הוחזק בכך ג' ימים? כן, נראה לי ברור ונכון ודוקת. רבותיי, הדברים שאני אומר עכשיו הם מסקנה וכדאי לזכור ואפשר לדעת אותם. להזדרש, לגמור את כל בדיקות החמץ עד סוף י' בניסן, לפני השקיעה. בלי נר, בלי פנס, בלי סיפורי מעשיות, פשוט לנקות כמו שצריך. עם זוג עיניים, ברגע שנוח לכם, ובשעה שנוחה לכם, ובתאורה שנוחה לכם, ואין שום תקנה. גמרתם ביוד ניסן, הודעה, מדבקה, זה מקום שאין מחשיב בו חמץ. שלושה ימים, חזקה, בדרך כלל חזקה, זה בשלוש שנים, אבל לגבי צלף, מכירים את הסוגיה בתחילת זה, זה יכול להיות גם בשלושה ימים. כן, פרי צלף, הצלף נותן הרבה פירות, יכול להיות גם בשלושה ימים. שלושה ימים יכולים להוות חזקה, ואז פתרת את כל הדברים. חוץ מדבר אחד, לא ברכת ברכה, ולא קיימת תקנת חז"ל, ולכן אין ברירה אלא מה? מקום אחד, תשעים וחמץ. ואותו תבדוק בלילה האחרון, לא עדר עם כל הידועים. זה אפילו לא חייב להיות חדר שלם, זה יכול להיות ארון אחד, זה יכול להיות פינה אחת. זה תבדוק, תגמור לבדוק את כל הבית כמו שצריך עד י' ניסן, אתה פטור מכל העונשים של נר ושל לילה ושל כל הדברים האחרים. מי שמתעצל ולא עושה את זה, שיוכל את עצמו ואחר כך יבדוק, יזחול סביב כל המיטות שלו עם נר עד מתי שהוא רוצה, עד מצידי, עד אור הבוקר. או שיסמוך על מה שאומר השערי תשובה, מה שעושים המוני העם. נראה כזה, לא משהו. אבל אם עושים עד י' בניסן, אני מצרף כאן עכשיו, אם כן, כמה דברים. גם את הירושלמי, ועל מקומות, אני מחזיק פנס מהם. גם אם זה ביום. לא קרה שום דבר. גם דין של אכסדרה, שוב, מה שיוצא לי על פרי הפי, הפרי מגדין. הדבר השלישי הוא, מה שאמרנו אחרי הקצת, מה עוד אמרנו כאן? כן, מה שעולה מתוך המגן אברהם, צריכים להשאיר רק חדר אחד, ומה שמקילים המוני העם, שאין לי בבית גומות ברצפה, ולא כל מיני כאלה דברים, אז יש כאן דברים שאני יכול לסמוך עליהם. והדבר הרביעי הוא המהרש"ק, שאני יכול לסמוך על הגדר הזה, שמקום שאין מחסים בו חמץ, ברוב הבית אני מהדר לעשות את זה כבר 30 יום קודם החג, ואני פטור אחר כך מכל העונשים האלה, וכאשר אנחנו מצרפים את כל הדברים האלה, אני חושב שאנחנו יכולים להתאים את הבית שלנו כמה שאפשר לתקנת חז"ל, ובאמת לוודא שלא יהיה חמץ בבית. לוודא בצורה כזאת שלא יהיה חמץ בבית, בגלל שבאמת לבדוק כל פינה בבית, כולל הכיסים, כולל הילקוטים, כולל כל הדברים האלה לאור הנר, תעזבו, אני לא מאמין שיש מישהו שעומד בזה. קרוב לזה, בלי העניין של המהרש"ק, פוסק גם הרב שלמה זלמן אוירבך בספר הליכות שלמה, שיש לסמוך על הניקוי ושעיקר בדיקת חמץ זה לברר שהכל באמת נוקע. אנחנו גמרנו את הזמן, אני לוקח רק 5 דקות, לא הצהרות פוליטיות, ואני רוצה לומר עוד 2 דברים על בדיקת חמץ. יש לי בספרייה שבתוך המחשב, אצלי יש תוכנית אדירה שלי, תוכנית הבית שלי, על כל חלקי הבית. כל חלקי הבית, כל הפרטים, הכל מונח על המחשב. כשאני מגיע בליל בדיקת חמץ או ל-14, אני מוציא את התוכנית מהמחשב, מדפיס אותה כמה פעמים, נותן לבני הבית, מה שהם צריכים לעשות זה לא לבדוק חמץ לאור הנר. אני שואל את השאלות, מי עשה את זה, מי עשה את זה, מתי עשה את זה, פשוט שאלות, בודק וסמן וי. ככה מתחילה אצלי בדיקת חמץ. וסימון וי על מה שנעשה, ובדרך כלל 90% נעשה,
לפעמים שכחו משהו, אנחנו רושמים לעשות את זה באותו לילה, כן? בליל הסדר הם שואלים ואני עונה, באור ל-14 אני שואל באמוני, כן? בדבר הזה. שוב, דבר שני, אני רוצה להגיד לכם את עניות דעתי לגבי בדיקת חמץ. עיקרה של בדיקת חמץ, על פי השקפתי, זה לא לבדוק אם הפירור הזה שמצאתי מתחת המיטה הוא באמת חמץ או שהוא אבק. בדרך כלל הוא אבק. כן? לא זוהי המשמעות של בדיקת חמץ. עיקר בדיקת חמץ זה בדיקת הארונות במטבח, מי שיש לו מזווה, במרפסת וכדומה, ואני בודק את המצרכים. מסתכל אם באמת המצרכים האלה אין שם משהו חמץ, אנשים לפעמים מתבלבלים. ובתוך המקום הכי יפה בבית, בארון המטבח, לא יודע, שקקו איזה אבקת מרק או איזה משהו כזה, לבדוק שאין שם הדברים האלה, שאין שם, שלא נשאר לכם בקבוק בירה. ומספר ימים נשאלתי את השאלה. פתאום מישהו גילה במקום הכי מכובד אצלו בבית. נשאר בקבוק ויסקי שהוא לא מכר אותו. בקבוק ויסקי שמחירו 700 שקל. בקבוק אחד. שאל אותי מה לעשות עם זה. הלכתי לחפש לו היתרים, מצאתי לו היתרים. אבל בסופו של דבר הוא תרם את זה לסעודת פורים של עניים, אז בכלל טוב. אבל לא משנה, זה אלה מהטעויות הגדולות. הטעויות הגדולות לא נמצאות שם, באבק הזה שנמצא מתחת המיטה. הטעויות הגדולות נמצאות בתוך המטבח. פשוט לקחת שקית שקית ולעבור עליה ולראות מה יש שם ומה אין שם. אחת כמה וכמה שהיום אנחנו בכלל במצב שיש ופלים קשרים לפסח, תבדוק שהוופלים שלך באמת קשרים לפסח, שלא ישארת שם ופלים רגילים. היום יש לחם קשר לפסח, תבדוק. זה אני חושב באמת עיקר הבדיקה, ואת הדברים האלה צריך לעשות. אני רוצה להעיר הערה האחרונה, וזה לגבי שריפת חמץ. אני רואה כל שנה מחדש, אנשים שורפים חמץ, פתאום מגיע עוד ילד שאמא שלו שלחה אותו עם החמץ של הבית, פתאום מגיע עוד מישהו, בקיצור, שורפים חמץ בדרך כלל 14 אנשים ביחד, ובאמת ברוב עם הדרת מלך, נחמד מאוד. אני מקפיד, לא מקבל אף אחד אלא לשריפת חמץ. ושאמאות יפסיקו לשלוח את הילדים עם חמץ, ואין לאמאות האלה מושג מה זה שריפת חמץ. ושואלים ודורשים 30 יום קודם החג, מבחינתי זה לא רק ללמוד את המחלוקת בין הבח לבין הטז, אין ביניהם מחלוקת, הם מסכימים. זה לא רק ללמוד שוטרה אבן. שואלים ודורשים 30 יום קודם הפסח, זה לבדוק את המצרכים שלך ולהתחיל לאכול אותם. ולא להגיע לערב פסח עם כזה שק של מצרכים. לדאוג שלא יישאר לחם בבית. תדעו לכם שלשרוף חצי כיכר לחם זה לדעתי סיפור של 3 שעות. כדי שזה יישרף. זה כמעט לא נשרף. זה משובח. תשאירו כמה שפחות חמץ. תאכלו את הכל בשבוע, בשבועיים שקודם. המעט חמץ שיש, לקחת, לחתוך אותו לחתיכות. כל חתיכה לעטוף אותה בנייר, לשפוך כמה שיותר נפט, אני מכיר את החומה, כן, שהנפט פוסל מהמחלת כלב, תמיד יישאר כזית שלא פסול מהמחלת כלב. וכמובן, את הניירות כולם למטה ולא למעלה. הניירות למטה, מתחת לניירות קרשים. ולשרוף חמץ, כדי שהחמץ הזה יהיה פסול מהמחלת כלב, זה מבצע של ממש, גם אם יש מעט חמץ. וכשבאים 1,000 אנשים ושמים את כל הערימות חמץ שלהם וכולם שורפים קצת וקצת שחור למעלה, אומרים כל חמירה והולכים הביתה, אז פסח הופך להיות, בכל חג המצות הופך להיות חג החמץ. כל היישוב מלא הערימות של חמץ. מה עשינו? יותר טוב שתשפוך את זה לזבל. אז אם רוצים לקיים את דברי רבי יהודה אין ביאור חמץ לשריפה, לדאוג שיהיה מעט חמץ, שתשרפו לבד בלי כל החברים, ושתקפידו שזה יהיה מפורר כמו שצריך, ותקפידו לשים נפט, ותקפידו על כל הדברים האלה, ואז יש סיכוי שזה באמת יישרף, ונקיים גם את דברי רבי יהודה, ונגיע לחג הפסח כמו שצריך, עד כאן.